להקליט, ברשותכם, אז אנחנו מוקלטים ונתחיל. אוקיי, אז אתם רואים, שומעים אותי, הכל טוב? סבבה. אז אני רק שומע, אבל כאילו, אני רואה אותך בטלפון, אני בדיוק בדרך הביתה, אבל מקווה שזה בסדר. בסדר גמור. רק שימו את עצמכם במיוט, שלא יהיו רעשים, ותודה. אז שוב אני אציג את עצמי, מי שלא מכיר אותי, אני נחום, בן 52, עם תואר ראשון בכלכלה, תואר שני מנהל עסקים, 30 שנה בהייטק, נשוי פלוס 3, ופיצחתי את האסטרטגיה של buy board die שהצגתי לכם במפגש הראשון, ועכשיו אני הולך לתת לכם עוד כמה כלים מתקדמים בהקשר הזה. אז שוב העברה משפטית, אני לא יועץ פנסיוני או יועץ השקעות כלשהו, כל זה על בסיס ידע וניסיון שלי. כל פעולה שאתם נוקטים בעקבות התוכן הזה זה אחריותכם בלבד, אוקיי? אז על מה דיברנו במפגש הקודם? דיברנו על חופש כלכלי, לצאת לחופש כלכלי, להמיר את ההון שצברנו בחופש. דיברנו על המערכת של הרגלים והפחדים שגורמים לנו להישאר חלק מהמערכת, להיות עבדים של המערכת, המטריקס שנדבר עליה גם בהמשך. דיברנו על אסטרטגיה buy borrow die, וראינו איך אנחנו נמנעים מתשלום של מיסים, ראינו את האקסל, את כל המשחקים, ודיברנו גם קצת על השקעות, מינופים והלוואות. אז היום אנחנו נדבר בעיקר על הנושא של הפנסיה, על נדל"ן ואיך לצאת מהמטריקס. אז פנסיה. יום אחד נגיע לגיל הפנסיה, גיל 67, ויחשבו לנו כמה הפנסיה חודשית מגיעה לנו. אז איך הם יחשבו את זה? הם ייקחו את כל הקצבה שצברנו שם, את הסכום שצברנו, אוקיי? ייתנו לנו איזה מספר שנקרא מקדם המרה, ויחלקו לנו את הסכום שצברנו במקדם ההמרה, וזה המספר שאנחנו, זה יהיה המספר שנקבל. תכף אני אראה לכם דוגמה מספרית, ובעצם כדי שאנחנו, המספר הזה שאנחנו נקבל, שאיתו אנחנו נחשב את הפנסיה שלנו, אנחנו נוכל להשפיע עליו מעט, ובעצם להמר כמה זמן אנחנו נחיה. בהתאם להימור שלנו, הקצבה שלנו גם כן תיקבע. אז בואו נראה למשל מה קורה לגבר בן 67 שיוצא היום לפנסיה. אז כשהוא בוחר, יש פה טבלה קצת מקוצ'צת, היא לא טבלה מלאה מבחינת אחוזים וכך הלאה, אבל זה העיקרון, אני רק רוצה להסביר את העיקרון. כשיוצאים לפנסיה, אז קובעים לנו מקדם המרה, שזה המספרים במרכז הטבלה, כשאנחנו יכולים לקבוע מה קורה אם אנחנו נפטרים, האם כמה אחוזים מהפנסיה שלנו בן או בת הזוג יקבלו, בת הזוג במקרה הזה, כי זה לגבר, ומהי תקופת ההבטחה, כמה תשלומים בטוחים אנחנו נקבל. זאת אומרת, גם אם אנחנו נלך לעולמנו אחרי חודש אחרי שיצאנו לפנסיה, כמה קצבאות יקבלו היורשים שלנו. אז במקרה הזה, למשל, שבמצב של 0 ו-0, אז אנחנו נקבל למשל מקדם של 176. אבל אם נבחר לקבל 240 קצבאות במינימום, ולתת לבן או לבת הזוג שלנו את כל הקצבה שלנו עד לסוף חיי, אנחנו בעצם נקבל מקדם של 200. אז אם היה לנו נגיד מיליון שקלים, אז במקדם של 176 היינו מקבלים 5,682. אבל אם נבחר ב-240 וה-100%, אז בעצם אנחנו יורדים רק לאזור ה-5,000 שקלים, שזה פער ביניהם שזה 13%. אז בעצם אנחנו נדרשים להחליט שאנחנו יוצאים לפנסיה, איזה מספר לבחור פה. בעצם שמים אותנו בסוג של קזינו, להמר על החיים שלנו, על הכסף שלנו, ועל הכסף שצברנו והרווחנו. נותנים לנו להיכנס לקזינו, תכף אני גם אסביר למה אני קורא לזה קזינו. אז לכל חברת פנסיה יש תקנון פנסיה. תקנון פנסיה שמציג לכם, זה ספר כזה עבה, שכתבו אותו כל מיני טובי המשפטנים בארץ, שמכסים את הצד של חברת הפנסיה, אוקיי? והם קובעים את המספרים. בעצם מי שקבע את כל המספרים שראינו מקודם, זה חברת הפנסיה, ביחד עם השותף שלהם, ממשלת ישראל, שנתנה להם אישור. בעצם שני הגופים האלה
קובעים לנו את הכללים. ויש פה משחק בינינו לבינם, שהם קבעו את הכללים, ובעצם מה שצפוי לקרות במשחק הזה, זה שאנחנו אמורים להפסיד בצורה כמעט ודאית. כמו שאתם נכנסים היום לקזינו, אתם חושבים שאתם אולי יכולים להיכנס ולנצח, שזה 50-50, אבל זה ממש לא, אתם בסיכוי גבוה מאוד, הולכים להפסיד את הכסף שלכם. אז לקרנות פנסיה האלה יש תקנון שקובע את החוקים החד צדדיים מבחינתם, אוקיי? וגם כל מה שאנחנו נחליט לגבי כספי הפנסיה שלנו, זה עובד לפי שיטת נגעת נסעת. זאת אומרת, אם אני החלטתי היום שאני רוצה לקבל קצבה מסוימת עם מקדם מסוים, אז אני לא יכול להתחרט. ברגע שקיבלתי את הקצבה הראשונה, זהו, נגמר סופית. אפילו בגיל 80, אם אני רוצה לשנות משהו, אני לא יכול. אוקיי, ואחר יש פה גם מלכודת מאוד מאוד גדולה, שתכף אני אדגים אותה, של פטירה מוקדמת. זאת אומרת, אם אני נגיד בחרתי, כמו מקודם שהראיתי ב-0-0, כאן, זאת אומרת, בלי תקופת הבטחה ו-0 לבת הזוג, אין 0 למעשה, יש 30%, פה זה טיפה מוצג אחרת בטבלה. במקרה שאני נפטר, זאת אומרת, אם יצאתי בגיל 67, קיבלתי חודש אחד קצבת פנסיה, אם אני נפטר, בעצם כל הכסף שלי התאדה, הלך. הוא יחולק בין כל העמיתים בקרן הפנסיה, וזה סיפור הכיסוי, אבל חלק גדול ממנו יילקח על ידי חברת הפנסיה וממשלת ישראל, אוקיי? אז יש פה סיכון מאוד מאוד גבוה לכסף שלנו, כי בעצם אנחנו מגיעים פה, זה בעצם יכול להיות אחד הסכומים הכי גדולים שיהיו לנו, ושמים אותנו פה בסיכון, לגנוב לנו את כל הכסף הזה, שמים אותנו פה במלכוד. והאסטרטגיה שאנחנו צריכים לעשות פה נגד המשחק החד צדדי הזה, זה להגיד שוברים את הכלים ולא משחקים, אנחנו לא משחקים במשחק הזה. היעד שלנו זה למשוך את הכסף כדי להשתחרר מהתקנון הזה של קרן הפנסיה. אז אני רוצה רגע להדגים לכם כמה כסף אתם עלולים להשאיר בקופה. אוקיי, אז נגיד שיש לי צבירה של 3 מיליון, ונתנו לי מקדם המרה של 200, כשאני אגיע לפנסיה או משהו כזה, אני יוצא בגיל 67, התיק שלי ממשיך לעשות 6% בשנה, וה-3 מיליון חלקי 200 נותן לי בעצם 15,000 לחודש, אוקיי? והקצבה שלי צמודה למדד. אז כשיצאתי בגיל 67, התחלתי לקבל 180,000 שקל בשנה, שזה 12 כפול 15, ובערך, והתחלתי עם 3 מיליון שקלים שלי, כאשר הקצבה שלי הולכת וגדלה בהצמדה למדד, והיתרה בכל שנה מוצמדת בהתאם לתשואה של השוק. אז אם הלכתי לעולמי, למשל בגיל 70, השארתי בקרן 2,800,000, אוקיי? ככל שאני מתקדם בגיל, הסכום הזה הולך ויורד. אבל אם אני לא עברתי, כמו שאתם רואים פה, את גיל 95, השארתי כסף בפנסיה, וזה סכומים לא קטנים, זה מיליונים. זה הדגמה. עכשיו, המספרים פה הם לא בדיוק מדויקים, אני לא יכול בדיוק לדעת איך הקרנות פנסיה מחשבות את זה, אבל זה קירוב לדעתי די מדויק של מה שהולך לקרות. זאת אומרת, אם אתם נפטרים בגיל 80 למשל, אתם משאירים בקרן הפנסיה 2 מיליון שקלים. זה גם לא מתייחס למצב שהאישה מקבלת, כן? אז זה רק לצורך ההדגמה. שאתם יכולים להשאיר שם הרבה מאוד כסף, וצריך לשים לזה לב, ולכן... אבל רגע, הכסף הזה עובר ליורשים, לא? לא, לא, הכסף לא עובר ליורשים. האישה מקבלת את המספר, האישה מקבלת את האחוזים שלה, למשל קבעת לאישה 50% או משהו כזה כאן, קודם כל המקדמים שלך משתנים בהתאם מראש, ואחרי שהאישה נפטרת, זהו, נגמר הסיפור, הלך הכסף. זאת אומרת, אם חלילה אתה ואשתך נפטרים באותו סדר גודל של זמן, הכסף הלך. זה לא עובר ליורשים. אוקיי? אז יש פה סכנה גדולה מאוד. ההבטחה לקצבה לאישה היא לפי המסגרת שהגדרת בהתחלה, 240, 120 וכאלה. סליחה, לא הבנתי? תחזור רגע לשני שקפים אחורה. תקופת הבטחה בחודשים זה לפנסיה לאישה, נכון? לא, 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 לא. זה מה שקורה בכל מקרה, לא משנה מה קורה לאישה, אוקיי? יש עוד יורשים, כאילו אתה קובע מוטבים בקרן,
אפילו אם האישה נפטרה, בכל מקרה אתה קובע מספר קבוע. אבל זה מספר נגיד שאתה... 180 חודשים מרגע קבלת הפנסיה, לא מרגע כן, המופע. כן, כן. חיית יותר, הם יקבלו פחות זמן. חיית יותר מ-180, ברגע שאתה נפטרת, נגמר הסיפור. אתה... אני אומר, אם חיית 100 חודשים, אם לקחת מקדם נגיד 180 ליהנות 180, אם אתה לקחת מקדם 180, עברת את המקדם 180, ביום שאתה נפטרת, אם אשתך בחיים, היא תקבל את האחוזים שנקבעו לה, את ה-50, 70, 100%, ברגע שהיא נפטרת, נגמר הסיפור. לא הבנתי את השאלה שלי. אם אני מדבר על 180%, אני מדבר על 180 תקופת הבטחה, 180 חודש, 240 חודש. אוקיי, ככה כן. דוגמה 240. זה נספר מרגע שאני מתחיל לקבל פנסיה. כן. וזה מובטח, זה התקופה שבה מובטח לאישה לקבל את האחוזים שהגדרתי. לא, לא בהכרח לאישה. נגיד שחלילה האישה נפטרה לפניך, בסדר? האישה נפטרה לפניך, או אפילו אתה לא נשוי. אתה לא נשוי. כן. אתה אומר, תקופת הבטחה 240. הלכת לעולמך אחרי 120, כן. אז אם הלכת לפני, המוטבים שלך בקופה יקבלו את ההשלמה ל-240. אוקיי. אם הלכת אחרי 240, זהו, נגמר הסיפור. אין לאף יורש. ואז מה המשמעות של ה-50% לבת זוג שאופס לבת זוג? זאת אומרת, בכל מקרה, אתה חייב להגדיר אחוזים מסוימים לבת הזוג. כמו שאמרתי, בשורה הראשונה יש פה טעות עם ה-0%, זה בעצם 30% זה המינימום. אתה חייב להשאיר משהו לבת הזוג שלך. זאת אומרת, אם אתה יצאת לפנסיה וקיבלת פנסיה חודשית של 10,000 שקלים, לא משנה באיזה גיל אתה נפטר, היא מקבלת עד סוף חייה אחוזים מסוימים מהפנסיה שלך. לא קשור לתקופת ההבטחה. לא, לא קשור. זאת אומרת, תקופת ההבטחה היא מדברת רק על יורשים, בכל מקרה האישה תקבל לפחות 30%. לכל חייה. כן. אוקיי, הבנתי, בסדר. אפשר להשאיר יורשים חוץ מהאישה? זה רק אם יש לך תקופת הבטחה. זאת אומרת, אם אני עם תקופת הבטחה 0, אז היורשים לא מקבלים כלום. היורשים יקבלו רק במצב שיש לך תקופת הבטחה מסוימת והיא לא התמלאה, וזאת אומרת שהבת זוג שלך לא קיבלה את מלוא תקופת ההבטחה. נכון, לצורך העניין, אם אנחנו מדברים על 240 קצבאות, ובן הזוג הלך לעולמו אחרי 120, אז האישה תקבל את גודל הקצבה שלו עוד 120 חודשים, ולאחר מכן בהתאם לאחוזים שנקבעו עד שארית חייה. לא, יקבלו סך הכל 240? לא, 240 היא תקבל, כמו שאמרת, נניח 10,000 שקל, ואחרי שה-240 יחלפו, כן, היא תקבל את האחוזים שלה. את האחוזים שלה עד סוף ימיה. כן. בוא נעשה את הסצנריו הזה כאילו באקסל, כאילו, ואז נראה... בסדר, תראו, זה רק שתדעו את העיקרון. בוא נגיד, זה לא משמעותי כרגע, אוקיי? זה לא האישו פה. אני רק רוצה להבהיר לכם את העיקרון. רציתי להבהיר לכם את העיקרון, שהרבה מאוד כספים פה יכולים ללכת לאיבוד. בסדר? זה המספרים כרגע לא כל כך משנים. זה רק כדי שיהיה לכם את זה בראש, לקראת מה שאני הולך להגיד לכם עכשיו. עכשיו, יש עוד מלכודת שטומנים לנו בדרך. יש לנו הרי קופות גמל וקופות גמל להשקעה. נכון? והיום, אם אתם תלכו לכל איזה יועץ פנסיוני, מה יגיד לכם? איך אתם יכולים לפדות את הכספים שם? או למשוך את זה לחשבון הבנק ולשלם 25 מס ריאלי, או להמיר את זה לקצבה חודשית פטורה ממס. אבל מה זה להמיר את זה לקצבה חודשית פטורה ממס? זה אומר שאתם מכניסים את הכסף שלכם לאיזה קרן פנסיה, תחת תקנון של קרן פנסיה, ושם אתם מקבלים את זה בקצבה פטורה ממס. אמנם זה פטור, נשמע טוב, וואלה, פטור ממס, אני אלך על זה. אבל אתם רואים שכל התקנון וכל השוד שהם הולכים לשדוד אתכם וכל המספרים שם, זה יהיה לכם גם על קופת הגמל להשקעה. זאת אומרת, הם כביכול נותנים לכם פה קצבה חודשית פטורה ממס, אבל הם מתכננים לזמבר אתכם בצורה כזאת שהם יגנבו לכם חלקים גבוהים מהכסף. אז הדרך הנכונה להימנע משתי הדרכים האלה, משתי המלכודות האלה, זה לעבוד בשיטת buy borrow die על קופות הגמל שלכם, ולקחת הלוואות, אוקיי? ואז כשאתם נפטרים,
היורשים שלכם מקבלים את הכספים בניכוי ההלוואות בלי מס, אוקיי? אז תשימו לב, לא לעשות טעות ולהמיר את קופות הגמל שלכם לקצבה. נחום, אתה בטוח בעניין הזה שבקופת גמל להשקעה, בהעברה בין דורית, לא משלמים מס? כי רק כן, אני כן, חושב, כן, בוודאות. רגע, שנייה, אני חושב שרק כשאתה לוקח את הכסף הזה ומפקיד אותו לקרן פנסיה, אוקיי? לא, לא, הם אני ממשיכים בטוח במה לשלם. שאמרתי, בוודאות. ואם אתה בטוח. רוצה, נשב אחרי זה ונראה, בוודאות, זה סגור. בקופת בסדר. קופת גמל רגילה זה לא עובד, זה רק להשקעה או בקרן פנסיה? בקופת גמל רגילה, אני לא בדיוק בקיא בחוקים שם, אני חושב שזה כמו קופת גמל להשקעה, שאתה יכול לקבל את זה כקצבה, יש אפשרות אולי למשוך את זה אחרי גיל 60, אני לא יודע, שם אין סוף חוקים, נראה אבל לי שזה אותו דבר. זה גם כן, אתה יכול לקחת אותו כקרן. אני לא בטוח שאפשר, נראה לי שאפשר לקבל את זה כקצבה, או לדעתי זה רק כקצבה אחרי גיל 60, אבל לדעתי זה שוב, אתה צריך להעביר את זה לקרן פנסיה, ושוב עושים לך את כל הטבלאות והבחירות האלה. אוקיי, אז השקף שלך מתייחס לקופות גמל להשקעה, למרות שכתוב קופות גמל. אני חושב שגם לגמל, אני רשמתי גמל, כי אני חושב שזה גם לגמל, אבל צריך לבדוק את זה באופן סופי, כי לדעתי יש כל מיני סוגים גם של קופות גמל, ישנות, חדשות, כל מיני, יש בזה הרבה משחקים. אבל לדעתי זה אמור להתנהג כמו קופת גמל להשקעה. עכשיו, עוד מלכודת בפנסיה. רגע, נחום, לא הבנתי משהו. אתה אומר שאני לוקח הלוואה, ואז הכסף, ההלוואה תרד ממה שנשאר, וזה יעבור ליורשים, אבל אתה אומר שאין, לא עובר כסף ליורשים. לא הבנתי את הקטע הזה. לא. פה אני דיברתי לא על קרן הפנסיה, אני דיברתי על קופת גמל להשקעה, משהו שדיברנו עליו גם במפגש הקודם. בקופת גמל להשקעה, כשיש לך כספים בקופה שלך, ואתה לוקח עליה הלוואות, היורשים שלך מקבלים את היתרה בקופה, בניכוי ההלוואות, ללא מס. זה קופת גמל, לא פנסיה, אוקיי? עשיתי קפיצה לקופת הגמל רגע, כדי להגיד לכם, שגם בקופת גמל מנסים למשוך אתכם, יש פה איזה מלכודת, שמנסים למשוך אתכם להעביר את הכספים לקרנות הפנסיה, כדי שתהיו שם תחת את הקרנון, ויוכלו לשדוד לכם את הכספים, ברגע שתלכו לעולמכם. הבנת? זה בסדר, אילן? הבנת את זה? כן, הבנתי. זאת אומרת, אתה יכול, רגע, אם יש לך קופת גמל רגילה, אתה אומר, עדיף לקחת נגדה הלוואות, להשאיר את זה ליורשים, אנחנו לא סגורים אם היורשים באמת לא ישלמו מס, וזה אתה אומר שאתה צריך לבדוק, אוקיי? ולא לבדות את זה בעצם כקרן. ואז לשמור על ערך לא לבדות את זה כקצבה, לא לקבל את זה כקצבה. כקצבה, סליחה, כן. בקופת גמל להשקעה, אתה אומר, אני בוודאות יודע שביום ההורשה אין מס, מעבר לתשואה שקורית אחרי מותך, ואת זה אתה יכול להעביר ליורשים לגמרי, במינוס ההלוואות שלקחת בשביל לחיות בינתיים. כן. אוקיי, עוד מלכודת אחת שיש פה בפנסיה. אתם יוצאים עכשיו לפנסיה, חסכתם הרבה מאוד כסף, נגיד הגעתם שם לסכומים גבוהים, אם תעבדו את כל הפנסיה שלכם כקצבה, אתם תגיעו לסכומים מאוד גבוהים, נגיד תקבלו קצבה חודשית של איזה 30,000 שקל, אוקיי? זה נראה אחלה דבר, לקבל פנסיה של 30,000 שקל, נראה סבבה לגמרי, אפשר לחיות בסבבה, אבל זה אולי סבבה לגיל 67, 70, משהו כזה, שאתם רוצים עכשיו לצאת, לטייל או משהו כזה, אבל כשאתם מגיעים לגיל 80, 90, אין לכם מה לעשות עם 30,000 שקל, אוקיי? וגם מה קורה? אתם מקבלים ביטוח לאומי, אתם והאישה עוד איזה 5,000 שקל, אתם מגיעים לאיזה סכום ענק כל חודש של 30-40 אלף שקל שאין לכם מה לעשות. אז תגידו, רגע, אבל אני נותן לילדים. אז תכף אני אראה לכם עוד בעיות שיש שם. עכשיו, אם אתם... אז קודם כל דיברנו על ירידה טבעית בהוצאות, זאת אומרת, גם אם תיקחו פנסיה גבוהה מדי, אתם לא יהיה לכם מה לעשות בכסף, זה בעיה של עשירים, אבל תכף נראה למה זה גורם. אתם מתחילים גם לשלם מיסים, בעצם פנסיה, שאתם מקבלים קצבת פנסיה, זה כמו משכורת לכל דבר. יש שם איזה הבדל בשונה ממשכורת רגילה, של עוד איזה אפשרות לקבל זיכוי במס על 5,000 שקלים בחודש, שזה עוד איזה 500 שקל זיכוי במס, אבל בשורה תחתונה, זה כמו לקבל משכורת, ואתם מגיעים שם ל-30% על הקצבה שלכם. זאת אומרת, אם יש לכם קצבה גבוהה, למשוך אותה,
אתם מקבלים, כל חודש משלמים עליה 30% מס שולי, אוקיי? ודיברנו על הנושא של הפטירה המוקדמת. תכף אני אראה דוגמה מספרית. עכשיו, עוד מלכודת נוספת, זה המס השולי. כמו שהרגע אמרתי, יש לכם מס שולי, יש לכם עכשיו פנסיה חודשית נגיד של 30,000 שקל, הגעתם למס שולי בעצם של 30,000 שקל, אוקיי? עכשיו אתם יצאתם לפנסיה, אתם לא רוצים לשבת בבית רגל על רגל, אתם רוצים לעבוד לכם באיזה משהו שבסבבה שלכם, יכולים להרוויח איזה 10,000 שקל, אבל מה אומר לכם מס הכנסה? יש לכם כבר הכנסה של 30,000 שקל. מעכשיו כל שקל שאתם מרוויחים במשכורת שתתחילו להרוויח, בנוסף לפנסיה, אתם כבר ב-30% מס, זאת אומרת, על כל שקל שלכם מההכנסה, אתם תתחילו לשלם מיסים גבוהים מדי, אוקיי? אז במקום לשלם קצבה גבוהה ולשלם, להסתבך עם מיסוי כפול, משאירים את רוב הכסף ומושכים אותו. תכף אנחנו נראה איך אנחנו נעשה את זה. בסדר? הבנתם את כל יש פה מלא טריקים שנועדו לשדוד לכם את הכסף, או שיקחו לכם, אם תלכו לעולמכם מוקדם, אם תיקחו פנסיה גבוהה, לוקחים לכם מיסים. כאילו הם מנסים לדפוק לכם מכל הכיוונים. אמרתי לכם מראש, זה משחק חד צדדי של מדינת ישראל וכל הקופות. בואו נראה איך זה הולך להיות לדוגמה. למשל, יצאתם לפנסיה עם קצבה חודשית של 30,000 שקל, אוקיי? על הקצבה של ה-30,000 שקל האלה, אתם תשלמו 5,000 שקל, 300 מס הכנסה, בגלל שזו קצבה גבוהה, אוקיי? נגיד שהאישה מקבלת קצבה של 10,000, שזה מתחת היא לא תצטרך לשלם מס, בואו נגיד, יוצא שבסופו של דבר, אתם מקבלים קצבה נטו של 24,700, והאישה 10,000, פלוס ביטוח לאומי 5,000, יוצא לכם, אתם והאישה בערך 40,000 שקל בחודש, אוקיי? אתם לא צריכים סכומים כאלה, בטח לא להתחיל לשלם עליהם מיסים, על כל הכספים האלה. אמנם זה סבבה להרוויח סכום כזה, ולהתחיל לפזר כספים לילדים, אבל אני אראה לכם שיטה הרבה יותר טובה, שכל הכסף הזה נשמר, ואתם לוקחים כמה שאתם צריכים, ולא כמה שמתחילים עכשיו לדחוף לכם. עכשיו, הנזק פה, ברמה חודשית של ה-5,300 מס הכנסה בחודש, מצטבר ליותר מ-60,000 שקל בשנה, שב-20 שנות פנסיה מצטבר לכם לקרוב ל-1.3 מיליון שקל מיסים בפנסיה, על הכסף שכבר הרווחתם. זאת אומרת, יש לכם פה סיבוב נוסף שעשו עליכם, זה כספים שאתם כבר שילמתם עליהם מיסים, נכון? הם עשו רווחים בבורסה, אבל עושים עליכם עוד סיבוב נוסף המדינה, של 1.3 מיליון שקל, אוקיי? אז אנחנו לא משחקים בכללים האלה, אנחנו יוצאים מהמשחק, אוקיי? מה שאנחנו עושים, האישה שאין לה מיסים, מושכת את כל הקצבה שלה של 10,000 שקלים, או בכלל, אם יש לה קצבה של מתחת למיליון, תכף אנחנו נראה, המיליון הראשון, הוא לא ניתן לשחק איתו, הוא נשאר במשחק של הפנסיה. אבל אתם, אוקיי, מושכים קצבה מינימלית של 5,000 שקלים, המדינה מחייבת אתכם למשוך קצבה של 5,000 שקלים מינימום, לפני שאתם יכולים לעשות כל מיני משחקים שאני אראה לכם, וכדי למשוך מהם את הכסף. זאת אומרת, אתה חייב קודם כל לשים איזה 1,000,000 שקלים, שמהם תקבל קצבה של אזור 5,000, אתם מגיעים לקצבת מינימום, ואז אנחנו נתחיל לשחק, תכף נראה לכם את המשחק. זאת אומרת, ה-5,000 שלכם, פלוס 10,000 של האישה, פלוס ביטוח לאומי, נותנים לכם 20,000 נטו לחודש, שזה מצוין בשבילכם, זה אמור להספיק, חוץ מזה שאתם כמובן יכולים לקחת עוד הלוואות, ועל הכספים שלכם, וכל מיני חסכונות, בלה בלה בלה, אבל לא משנה. יש לכם 20 בטוח בחודש, התחלנו, אוקיי? עכשיו בואו נראה מה אנחנו עושים. עם יתרת הכספים, בואו אני נותן לכם פה דוגמה, על 3 מיליון כספים שחסכתם בפנסיה. המיליון הראשון אמרנו, אנחנו חייבים קצבה מינימלית של 5,000 שקל, שגם אין עליה מיסים. המיליון השני, יש משהו שנקרא קיבוע זכויות. המדינה נותנת לכם, לכולם, לכל מי שמעל המיליון הראשון. מי שמתחת המיליון הראשון, אין לו את האופציה הזאת. המיליון הראשון, בעצם אולי יש לו את האופציה הזאת עד 25% מהכספים. אבל בואו נדבר עלינו, על המיליון השני. יש משהו שנקרא קיבוע זכויות. המדינה נותנת לכל אחד הטבת מס על 1,000,000 שקלים. זאת אומרת, אתם יכולים לקבל, לא לשלם מס על 1,000,000 שקלים שנמצאים לכם בפנסיה. אז אם למעשה תמשכו את הכל כקצבה,
הם יורידו לכם בכל חודש 500 שקלים זיכוי במס כנגד הדבר הזה. אבל מה שאנחנו הולכים לעשות, זה בקיבוע הזכויות הזה, להגיד להם, אנחנו רוצים את הפטור ממס על 1,000,000 שקלים עכשיו אלינו לחשבון. זאת אומרת, אנחנו שולפים מהחשבון שלנו בקרן הפנסיה, בערך 1,000,000 שקלים, אלינו לחשבון פטור ממס. מעבר ל1,000,000 השני ומעלה, יש לנו 3 מיליון, 4 מיליון, 5 מיליון, אנחנו מעבירים את זה לקופת גמל לקצבה. קופת גמל לקצבה, ששם אין את הנושא של החוקים של קרן הפנסיה, התקנון וכך הלאה. זה כמו קופת חיסכון שלנו, הם לא, ואנחנו נוכל להעביר את זה אחר כך ליורשים שלנו בצורה פטורה לחלוטין, וגם נוכל לקחת על זה הלוואות. אוקיי? אז האסטרטגיה אומרת ככה, ל1,000,000 הראשון אין לנו ברירה, המדינה מחייבת אותנו לקחת קצבה מינימלית 5,000. 1,000,000 שני, אנחנו מגישים טופס קיבוע זכויות, לוקחים את זה יועץ פנסיוני, שממלא לנו את הטופס, 1,000,000 שקלים עוברים אלינו נקים ממס לחשבון. כל השאר, אנחנו מעבירים את זה לקופת גמל לקצבה, מחוץ לקרן הפנסיה. קופת גמל לקצבה על שמנו בלבד, בלי שום תקנונים, בלי שום כלום. והכסף הזה, אנחנו נוריש אותו ליורשים. 1,000,000 השני עובר, אנחנו יכולים לשים אותו בקופה שנקראת קופת גמל עם תיקון 190. אני לא רוצה להיכנס לזה יותר מדי, אבל זה קופת גמל שנותן לנו יתרון, שאם משכנו כספים מקרן הפנסיה, הוא נותן לנו כמה הטבות, אם הפקדנו אותו בקופת גמל. אם אנחנו נפטרים לפני גיל 75, היורשים שלנו מקבלים את הכסף בפטור מלא, וכולל הרווחים ללא מיסים. אחרי גיל 75, ישולמו 15% מס נומינלי, במקום 25, על הרווחים מעבר לגיל 75. אוקיי? אז יש פה מס מופחת. נומינלי אתה מתכוון מול ריאלי בקטע של ההצמדה, אבל הרווחים זה על הרווחים בעצם. הם ישלמו מס על הרווחים. אז זה 15% נומינלי, לעומת 25% ריאלי, שה-15% נומינלי מנצח את ה-15% ריאלי. אני יכול להראות לך חישוב כזה. אתה משלם מס על הרווח בקופה או על על הרווחים, כן. על הרווחים שיבצעו. הרווחים בניקוי ההצמדה, לכן זה נומינלי. לא, נומינלי אומר, הוצאת מקרן הפנסיה את 1,000,000 שקלים, הלכת לעולמך אחרי 10 שנים ונהיו שם 2 מיליון שקלים. נהיה רווח של 1,000,000 שקלים, כן. לא משנה מה היה מדד המחירים לצרכן, ישולמו 15% מס, 15%. לעומת ריאלי. אם היית לוקח את הכסף הזה ושם אותו באיזה תוכנית חיסכון למשל, היית משלם 25% ריאלי, שזה בניקוי האינפלציה היה יוצא לך סדר גודל של איזה 18%, משהו כזה. טוב, אני חושב שאתה יודע מה האינפלציה, בסדר. בסדר? אז אלה החוקים, וצריך לשלוף את הכסף מקרן הפנסיה, שימו לב שזה חוסך לכם קרוב ל-1.3 מיליון שקל השיטה הזאת. מי שרוצה, יש לי איזה מסמך מאוד ארוך ומפורט שעבדתי איתו על ה-AI agent, מסביר בדיוק את הכל לפרטי פרטים, מי שרוצה נשלח. אוקיי, נעבור לנושא הבא, נדל"ן. אז אנחנו רוצים כמובן לראות את הילדים שלנו מסודרים עם דירות, נכון? וזה כאילו אחד החלומות שלנו, של כל אחד יהיה בית, יהיה מסודר וכך הלאה. אנחנו בעצמנו כבר מסודרים, אנחנו לא צריכים יותר מדי, ואנחנו רוצים לראות אותם מסודרים. אבל לרכוש נדל"ן זה מלכודת מטורפת, תכף אני אראה לכם את המלכודת, ובואו נסביר קודם כל כמה דברים. קודם כל, אם אתם מעבירים לילדים כסף וקניתם על שמם נדל"ן, אז קודם כל הילד הופך לבעל הבית, נכון? הוא יכול לקחת את הכסף, למכור את הבית, לעשות מה שהוא רוצה, אין לכם שליטה. אם הוא מתגרש, עכשיו יש עניין של חלוקת רכוש, אפשר לעשות כמובן הסכם לפני הגירושים, הסכם ממון, אבל בוא נגיד זה נושא קצת בעייתי. על נדל"ן, התשואה שמסתכלים לטווח ארוך היא נמוכה יותר מהכסף שלכם שעובד בשוק ההון. אוקיי? וגם אתם לוקחים את הכסף שלכם ואתם בעצם תוקעים אותו בקירות, אתם לא יכולים ליהנות ממנו. קשה לקחת נגיד הלוואות על
על דירה או דברים כאלה. כשהכסף שלכם בשוק ההון, אתם יכולים לממש אותו, אתם יכולים לבדות אותו, לקחת בגינו הלוואות, ליהנות ממנו, אוקיי? וגם אם אתם קונים דירה לילדים, היום הם צעירים, אתם לא יודעים מה קורה איתם. היום הרבה צעירים עוברים לחו"ל, הם פתאום יכולים לקבל איזו עבודה, איזו הזדמנות באיזה מקום אחר. קניתם להם דירה פה לידכם בעיר, פתאום יש להם איזו הזדמנות במקום אחר, עכשיו אתם תקועים עם הדירה, אוקיי? הם צריכים גמישות, בטח כשהם צעירים שהם עוד לא התבססו, שלא יודעים מה קורה איתם. אז יש פה הרבה בעיות בלקנות דירה לילדים. אוקיי? עכשיו אני רוצה להראות לכם, לא רק חוץ מהבעיות האלה, אני רוצה להראות לכם תרחיש לדוגמה מבחינה כספית מה קורה. אז זה משהו לדוגמה. נגיד שהבן שלנו התחתן בשעה טובה, ביחד עם ההורים של הכלה החלטנו לעזור להם לקנות דירה. אוקיי? איתרנו דירת 4 חדרים במודיעין, שתתאים להם, הדירה עולה 3 מיליון, ואנחנו החלטנו שכל צד יעביר 1,000,000 שקלים, והזוג הצעיר ייקח משכנתה של 1,000,000 שקלים ל-20 שנה. סך הכל 3 מיליון. מה דעתכם? מה הולך לקרות בסצנריו? אוקיי, אז אני אראה לכם מה הולך לקרות. אוקיי, אז אמרנו שאנחנו קונים דירה ב3 מיליון, נכון? הכסף שלנו נניח שעושה 8% בשנה. הלוואות ניתנות ב5%, המדד השנתי עולה ב1.8, ואנחנו מסתכל על טווח של 20 שנה קדימה. מחירי הדירות עלו ב-26 השנים האחרונות ב4.4%, זה לפי הנתונים של הלמ"ס. אוקיי, אז החלטנו לקנות דירה ב3 מיליון, אבל פתאום אנחנו מגלים כל מיני הפתעות, יש לנו תיווך פה, וזה 1.5% פלוס מע"מ, יש לנו עורך דין, אנחנו רוצים לעשות איזה שיפוץ קטן, להחליף אמבטיה, לשפץ את המטבח, לשים מזגנים, אוקיי? אנחנו צריכים ללכת לבנק, לקחת משכנתה, לשלם לשמאי, יש לנו מס רכישה, אפילו שזו דירה יחידה, כי עברנו את גובה המינימלי של מס רכישה של הפטור. זאת אומרת, יצא לנו כמעט 200,000 שקלים, אוקיי? למחיר. יצא לנו, בסך הכל עכשיו אנחנו כבר עומדים על 3,200. אוקיי, בסדר, אז נחלק את ה-3,200 הזה, שאמרנו שליש, אנחנו שליש, צד שני שליש, הילדים שליש, בסדר? זאת אומרת, אני עכשיו צריך להביא לילד 1,055,000 שקל. אני הולך למשוך את הכסף שלי מהבנק, לא מהבנק, מקופת הגמל שלי, מכל מיני מקומות, אבל מה יש לי שם? יש לי מיסים על הרווחים, על הכספים האלה, הכספים שלי שיושבים לי שם 10-20 שנה. כל מיני קופות גמל להשקעה, יש שם 25% מס, נכון? בשביל למשוך ל1,000,000 שקלים, אני צריך להוציא 1,055,000, אני צריך לשלם מיסים שם, של סדר גודל של 126,000 שקל. גם הצד השני צריך לשלם 126,000 שקל, כדי להוציא רק את הכסף שלו מהקופות, אוקיי? המשכנתה שהילדים ייקחו, יש לה עלות, של סדר גודל של 60%, הם ייקחו משכנתה של 1,000,000 שקלים, והם יחזירו 1,600,000. זה העלויות של משכנתה היום, אוקיי? ועכשיו, לא רק זה, הכסף שלי שהיה אמור לעבוד ב8%, היה אמור לייצר, תכף אני אראה לכם, זאת אומרת, 1,000,000 שקלים שלי, בואו נראה את זה טיפה למטה, הכסף שלי אמור היה להיות אחרי 20 שנה, שווה, 1,000,000 שנתתי להם היה אמור להיות שווה 3,800. אוקיי? אני מפסיד פה, ריאלית, אחרי 20 שנה, יותר מ2 מיליון. גם הצד השני מפסיד 2 מיליון, 2.5 מיליון. סך הכל, הדירה שקנינו ב3 מיליון, עלתה לנו יותר מ9 מיליון, 9.5 מיליון. עכשיו אתם אומרים, רגע, קנית ב3 מיליון, אחרי 20 שנה הבית, המחיר שלו עלה, נכון? בסדר, הנה בבקשה, אז הוא שווה, הוא עלה בהתאם לעליית מחירי הדירות, נהיה שווה, קנינו ב3 מיליון, אחרי 20 שנה נהיה 7 מיליון, אבל ריאלית זה אזור 5 מיליון. זאת אומרת, שאנחנו הפסדנו פה עם העסק הזה 4.5 מיליון שקלים בשביל לקנות דירה. ומה עוד נדפקנו? גם אני נדפק, כאילו כולנו נדפקנו. ההון שלי לא עבד, הצד השני ההון שלו לא עבד. ומה הילדים? גם נדפקו, למה? יש להם עכשיו משכנתה על הראש כל חודש
7,000 שקל. 7,000 שקל, וואלה, לא מעט. לזוג צעיר על הראש, עכשיו יש לו ילדים, יש לו הוצאות. בקיצור, כולנו דפקנו את עצמנו, אוקיי? בשביל לקנות את הדירה הזאת. עכשיו אני אראה לכם את הפתרון. הפתרון, להשכיר דירה. בואו ניקח את אותה דירה של 3 מיליון. אוקיי? אנחנו נשכיר אותה, בואו נגיד שהשכירות החודשית היא סדר גודל של 3%, 3%, אוקיי? או 3%. זאת אומרת, אנחנו 3% בשנה, שזה דירה של 3 מיליון, אנחנו יכולים להשכיר היום ב-7,500 שקלים לחודש. אז בואו שוב נעזור לילדים, נעשה שליש. אני אתן להם 2,475 בחודש, צד השני אותו דבר, והם יצטרכו לממן את עצמם ב-2,475. עכשיו, קודם כל, המצב הזה הרבה יותר נוח לי, למה? אפילו אם יש לי את המיליון ומשהו לתת להם, איזה סיכוי יש לצד השני של ההורי הקלה, שהם גם יבואו, יסכימו לשים איזה מיליון, נכון? סיכוי נמוך. קשה למצוא קלה כזאת, הלוואי, כן? אבל הרבה יותר נוח להגיד לצד השני, בואו תעזרו להם 10 שנים קדימה, כמה זה 2,500 בחודש, 30,000 בשנה, תנו להם 300,000 שקל 10 שנים קדימה, בואו נעזור להם להתחיל את החיים. הרבה יותר קל להתחיל במוד כזה, אוקיי? עכשיו, אני מבצע משיכה מהכספים שלי, כמו שאנחנו עושים בשיטה של ה-buy borrow die, מוסיף אותם לאקסל שלי, ומוסיף לי 2,775 למשיכה החודשית שלי, אוקיי? גם כאן בסצנריו הזה יש לי הפסד הוני, כי אני מושך כספים ולוקח הלוואות. אני מפסיד לטווח של 20 שנה איזה 800,000 שקל. בסדר, לא קרה כלום. הצד השני גם מפסיד 800,000 שקל. השכירות עולה לנו איזה 600,000 שקל ל-20 שנה. סך הכל העלות שלנו פה, 2 מיליון, קצת יותר מ2 מיליון, אוקיי? אבל מה קורה? התיק שלי, שממנו כמעט ולא משכתי, אחרי 20 שנה, התיק של הכספים שלי שנשארו שם בקרן, כבר שווה 3 מיליון. לצד השני, גם התיק, המיליון שלו, הפכו ל3 מיליון. זאת אומרת, השווי שלנו עכשיו, שאנחנו יכולים להוריש לילדים, 6 מיליון. זאת אומרת, ה6 מיליון, פחות ה2 מיליון שעלה לנו, אנחנו נותנים עכשיו לילדים בעוד 20 שנה, 4 מיליון, מורישים להם הון, כן? של 4 מיליון, שממשיך לעבוד, וההפרש מהרכישה זה 8.5 מיליון כמעט. תבינו ששם היינו בהפסד, פה אנחנו ברווח. הפרש של 8.5 מיליון שקלים, רק אם אנחנו עובדים בשיטה הזאת של לעזור לילדים בלהשכיר דירה, ולא הולכים לקנות להם דירה. אוקיי? עכשיו יש לכם... נחום, מה זה ההפסד הוני? איך הגעת ל-788 הפסד הוני? זאת אומרת, אני רוצה לתת לילדים שלי, לילד, 2,475, נכון? לחודש. זאת אומרת, אני רוצה לקחת הלוואה שנתית של הסכום הזה כפול 12. נכון? איפה אני? כן. זה יוצא 29,700. אז אני צריך להתחיל לשלם על זה ריביות. אוקיי? ולכן, אם... נגיד, אני מקצה לזה סכום מסוים, ובסופו של דבר, הריביות האלה, אם לא הייתי לוקח את ההלוואות האלה, בואו רגע נראה איך זה מסתכם, רגע, אני צריך לראות איפה זה. 788 שלך אחרי 16 שנה. זה לא זה, בואו נראה, שנייה, אני לא... אוקיי. אתה אומר בעצם שהכסף הזה, אם הוא היה נשאר אצלך בחשבון, היית עושה עליו ריבית? כן, הייתי עושה עליו עוד 800,000 שקל. עכשיו אני לוקח הלוואות, אז הכסף שלי עושה קצת פחות, עושה פחות 800,000 שקל. בסדר, אני לא... אבל בעצם אתה אומר שאתה עכשיו אומר לילדים שלך תגור, עד שאני אמות תגור בסחירות, כשאני אמות קבלו את הכסף, תקנו את הדירה. גם לא חייב שיקנו את הדירה, לא. יכולים להמשיך בסחירות, זה עניין שלהם כבר, גמרנו. הם יקחו את הדירה שלך, מה אתם צריכים את זה? יש לי עוד צעד קדימה, שנייה. בואו נלך לראות קניית דירה, עזבו את הילדים עכשיו, בואו נראה האם שווה בכלל לקנות דירה. בסדר? בואו עכשיו נדבר על לקנות דירה בכלל. בואו נגיד שאנחנו רוצים לקנות נכס שאותו נוריש לילדים, בלי קשר צד שני וכך הלאה.
בוא נגיד שיש לנו נכס היום של 2 מיליון בשוק, אוקיי? ההון שלנו עושה 7%, אוקיי? אנחנו יכולים לקחת הלוואות בריבית כזאת, המדד, להסתכל על 20 שנה קדימה, זה עליית מחירי הדירות, שוב יש לנו את העלויות, תיווך, עורך דין, שיפוץ, משכנתה, בלה בלה בלה, נהיה לנו 2 מיליון 100, קנינו ב2 מיליון, יש לנו עלויות 2 מיליון 100. אם אנחנו עכשיו נחלק את זה בין משכנתה לבין הון עצמי, נגיד ניקח 75% משכנתה, או 50-50, מה שאתם רוצים, נגיד ניקח 50%, 50% מימון עצמי, הון עצמי 50% משכנתה, אוקיי? עכשיו, יהיה לנו פה, בואו רגע, דווקא אני אשאיר את זה 25-70, המשכנתה החודשית שלנו, היא תהיה 10,000 שקלים, אזור 10,000 שקלים, השכירות החודשית תהיה סדר גודל של 5,000, זאת אומרת, דופק לנו את התזרים ב5.5 כמעט בחודש, זאת אומרת, סדר גודל שאנחנו צריכים עכשיו כל שנה, דופק לנו את התזרים 60,000 שקל. תוסיפו לאקסל שלנו 60,000 שקל. אנחנו דופקים את עצמנו, למה? כי אם שמה אנחנו מתבססים על תזרים מסוים, עכשיו פתאום אנחנו צריכים עוד 60,000 שקל, זה קצת יכול להפריע לנו בתזרים. אוקיי? כן, עכשיו, אבל 10,000 האלה עוד 20 שנה יסתיימו. בסחירות זה יישאר לי עד סוף חיי. גם הכסף שלך בבנק יכול להישאר עד סוף חייך. בוא נסתכל 20 שנה קדימה, אוקיי, זה בדיוק, בוא נסתכל עכשיו מה קרה. בשביל למשוך את הכסף, כדי לקנות את ה-25% שלי, בשביל למשוך פה 500,000 שהייתי צריך להון עצמי, הייתי צריך לשלם עכשיו את ה-25% ריאלי, לשלם 60,000 שקל רק בשביל למשוך את הכסף מהקופות שלי. המשכנתה שלקחתי על 1.5 מיליון, אני משלם עליה ריביות של אזור 900,000 שקל. עולה לי המשכנתה לאורך 20 שנה. יש לי הכנסות מסחירות 1,200,000, הפסד הוני גם על הכסף שלי 1,000,000 שקלים, סך הכל עלויות 770, יוצא סך הכל שעלה לי הדירה 2 מיליון, כמעט 3 מיליון שקלים, עלתה לי הדירה. בסוף התקופה הדירה תהיה שווה ריאלית 3 מיליון, זאת אומרת הרווחתי, הרווח על הדירה אחרי 20 שנה, 436,000 שקל, בעצם הרווחתי 20,000 שקל בשנה. וואלה, נשמע סבבה, נכון, להרוויח 20,000 שקל בשנה. אל תשכחו שסינדלנו לנו את התזרים החודשי ב-5,400. אבל בואו נסתכל רגע, מה קורה אם היינו ממשיכים לרוץ בשוק ההון. הרווח שלנו היה 1,000,000 שקלים, פי 2.3. זאת אומרת שכל ההשקעה הזו בדירה הייתה לא כדאית. אמנם הרווחנו ממנה 20,000 שקל בחודש, אבל אם אנחנו מסתכלים אם השוק יעשה לנו 7%, אנחנו לא צריכים את כל הבלגן הזה, אנחנו לא צריכים את הפגיעה בתזרים החודשי שלנו. אנחנו מרוויחים שהכסף שלנו עובד בלי כל הכאב ראש, בלי לממן לא את העורך דין, לא את המתווך, לא את השיפוצניקים, לא את הבנקים, לא את אף אחד. הכסף שלנו עובד בשבילנו, ואנחנו מושכים אותו בלי מיסים. אתם מבינים מה קורה פה? אז התחלנו עם נדל"ן, שרצינו להיות אחלה עם הילדים שלנו, עמדנו להפסיד פה איזה 4.5 מיליון. אמרנו, נזכיר להם שזה עדיפות, כמובן אנחנו רוצים לעזור להם, אנחנו לא נשאיר אותם בלי עזרה. נלך על האופציה הזאת, אוקיי? נוריש להם כסף, והם לא יקנו נדל"ן, כי זה לא משתלם לקנות נדל"ן, אני מראה לכם. מה הם יעשו עם הכסף שאנחנו נוריש להם? ימשיכו את שיטת ההלוואות, ולא יפסידו פה כסף, כל העסק פה, אתם רואים, פה רק זה ילד אחד, אני ראיתי לכם פה, חיסכון של איזה 5 מיליון שקלים, או 8 מיליון שקלים, פה ל-20 שנה. תכפילו 3-4 ילדים, בבקשה, תראו כמה כסף פה רץ לכם, כסף שהייתם יכולים לבזבז. אתם והילדים שלכם, כמובן, זה נפרס על הרבה שנים, לא מרגישים את זה, אבל זה כסף שאף אחד לא חושב עליו, לא סופר אותו. 3 ילדים, 25 מיליון שקלים. זה הפסדים מטורפים, שאנחנו לא רואים אותם, לא חושבים עליהם בכלל. שאלות? טוב, ברור שלקחת כאן מקרי קצה ואת המקסימום רווח מה מקרה האפשרי. קצה? איזה מקרה קצה? ילד שלך, אתה רוצה לקנות לו היום דירת 4 חדרים באזור המרכז, 3 מיליון שקל, זה לא רגע, מקרה קצה. עצור שנייה. קודם כל אמרת, אם הייתי לו, מקרה קצה, כי אתה אומר, אם הייתי לוקח כסף
קופת גמל, אבל אוקיי. בשיעור הקודם שלך, אמרת אם כן. אתה רוצה להוציא כסף, עדיף שתוציא אותו מקרן השתלמות, ולא שלא משלמים עליה מס. נכון. אוקיי, אז אין לך. אז נגיד, אז רגע, היית שנייה, לוקח, שנייה. אז חלקית לא, היית לא, לא, לוקח רגע, שנייה, מפה, שנייה, וחלקית שנייה. לוקח משם. הדבר לכן, היחיד שאתה... זה מקרי קצה, כי אתה לוקח את המקסימום. לא, מקסימום רווח או לא, מקסימום עלות. לא, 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 תקשיב. אם תיקח מקופת הגמל להשקעה, החיסכון היחיד שלך יהיה שתבטל לך את עלות משיכת הכספים פה בסך 126,000 שקל, פשוט לא יהיה לך מס במשיכה. נכון, נכון, אני מסכים איתך. לא, ההפסד הגדול שלך פה הוא ההפסד ההוני שהכסף שלך לא ממשיך לעבוד, שזה 2 מיליון. אני מסכים איתך לגבי הדבר הזה. ברמה העקרונית, מה שהתכוונתי לומר שברמה העקרונית, נכון, בשוק ההון אתה תרוויח יותר מאשר אם אתה תשקיע את הכסף בנדל"ן, בין אם תקנה, לא משנה מה שזה לא יהיה. כן. זה בסדר, אין לי ויכוח על הנקודה הזו, אבל מה שהתכוונתי לומר, שבדוגמאות שאתה נותן, אתה פשוט משתמש נותן את המקרים המקסימליים, נקרא לזה. לא, שוב אני אומר. כי יש גם כמובן בוא אני אקח איתך את ש20 שנה המקרה אנחנו הכי לא... מרוויחים 8% בשוק ההון, כאשר אנחנו יודעים שיש עליות וירידות. בוא נשחק עם המספרים, בבקשה, בוא תראה, אני אראה לך מה קורה. אתה אומר בשוק ההון, אתה יודע מה, תעשה בשוק ההון רק 6%, לא 8%, בסדר? בוא אני אומר לך, מחירי הדירות לא עולים ב-4.4, עלו ב5%, בסדר? תגיד, אתה מושך אתה לא מושך עם מיסים, אתה משלם, יש לך 1,000,000 שקל, לתת להם מקרן השתלמות. אין לך פה את ה-126. בוא נראה מה קורה. שוב, יש לך פה הפסד של איזה 1,000,000 שקלים. אחרי 20 שנה, אתה שמת פה 6.5 מיליון, הדירה שווה 5.5, אתה מפסיד פה עדיין, אתה בהפסד של 1,000,000 שקלים. אוקיי? ושיחקתי עם המספרים, כמו שאמרת. אין פה, להיזהר מהנושא הזה. אתם יודעים מה? תבואו שאתם חושבים מעכשיו, לקנות דירה לילדים, קחו את האקסל, שימו את המספרים, תעשו את החישובים שלכם, שימו את ההנחות יסוד שלכם, מה שאתם רוצים, תבדקו את עצמכם, אל תלכו, כי אנחנו מתוכנתים, המדינה תכנתה אותנו ללכת ולקנות דירות, הכניסו לנו את זה למוח, תקנה דירה, הם גם דוחפים אותנו, נותנים לנו פטור ממס, רכישה, נותנים לנו כל מיני דברים לקנות דירה. תיזהרו, יש פה מלכודות רציניות של המון כסף שהמדינה מכניסה לכם. בואו נחזור רגע למצגת. אוקיי, אז ראינו גם את זה. אז בואו נסכם רגע. ברכישה היה לנו עלויות גבוהות, אוקיי? יש גם תחזוקה, נכון? ועוד לא דיברנו בכלל תחזוקה של דירה 20 שנה, לא הכנסתי את זה בכלל. בלי גמישות, קניתם דירה לילד במודיעין, עכשיו הוא הולך לגור בארצות הברית, הדירה פה תקועה, איך תזכיר אותה עכשיו, גם תתעסק עם שכירויות. מחר הוא מתגרש, לכו נריב על הכסף, מי נתן, מה מימו, נטל כבד על הילדים, שמים להם משכנתה על הראש, כמו שהיה לנו. מה הם צריכים את זה? הם לא צריכים משכנתה על הראש, הם צריכים להיות גמישים. אם אנחנו מזכירים, בלי עלויות כניסה, אנחנו באים, רואים דירה, סוגרים חוזה, זהו, משלמים חודשית. 0 עלויות, יש לנו גמישות, מחר רוצים לעבור לגור מקום אחר, הכל סבבה. ההון שלנו ממשיך לעבוד, אין לנו לחץ, מחר יש איזה קטסטרופות, אנחנו לא בלחץ. בסדר? ועוד בונוס נוסף, הילדים יכולים לזכות במכרזים של דיור של המדינה, אולי הם יכולים לזכות באיזה מכרז, ולקנות דירה ב500,000 שקל פחות ממחיר השוק, שזה כבר משחק אחר לגמרי, זה לא כמו שהסתכלנו עד עכשיו. עד עכשיו הסתכלנו על דירה למגורים ל-20 שנה. פה אם זוכים באיזה מכרז בהנחה של 500,000, זה מימון מסוג אחר, זה משחקים אחרים, אפשר לזכות פה באיזה 500,000 בונוס, אוקיי? שלא נדפוק לעצמנו את הבונוס. אוקיי, אז סיימנו את הנושא של הנדל"ן, אני רוצה להראות לכם, אני כל הזמן מדבר איתכם, אתם איתי? אני רוצה להראות לכם איזה קטע קצר, אני הולך עכשיו לעבור על הנושא של המטריקס והתכנות, אז אני רוצה להראות לכם קטע קצר מהסרט המטריקס, לא יודע אם יצא לכם לראות או אם אתם זוכרים. יש פה את הקטע טוב, בואו נראה את הקטע. רגע, אני מקווה שתוכלו לשמוע, אני אשתיק את זה פה. רק שנייה. זה 2 דקות.
or when you can feel it when you go to work. ראיתם את הסרט, מכירים? כן. ברור. אוקיי, אז מורפיוס, אני אזכיר לכם, הוא המנהיג של המורדים, והוא מציע לניאו לגלות את האמת. לגלות את האמת, הוא נותן לו שתי אפשרויות, את הגלולה הכחולה של מחר בבוקר אתה קם, שאתה שוכח מהכל, או לגלות את האמת שאתה בעצם חלק מהמטריקס, שאתה עבד, אוקיי? אז בואו נראה. אז בעצם הוא אומר לו, the matrix is all around us, is everywhere, is all around us. אז בואו נראה איפה המטריקס נמצאת, ואנחנו בכלל לא מרגישים אותה. אז ראינו עכשיו בפנסיה, אנשים לא מודעים בכלל למה שקורה, לוקחים קצבת פנסיה, שודדים אותה. סיפרו לנו לקחת משכנתה, לקנות בית, לקנות בתים לילדים. ראיתם כמה כסף אתם הולכים להפסיד שם. החסכונות שלכם, חשבתם שהם שלכם, הם לא בדיוק שלכם, הם חלק של המדינה. סיפרו לנו לעבוד קשה כל החיים וליהנות בפנסיה, זה בלוף הכי גדול, אנחנו בגיל 70 הולכים ליפול. אמרו לנו שיותר כסף זה יותר טוב, זה אולי היה פעם נכון, אבל עכשיו שאנחנו כבר, הזמן שלנו יקר לנו יותר מהכסף, זה לא בהכרח נכון. אוקיי? יש עלינו לחץ תמידי כל הזמן, אנחנו חיים פה בלחץ, יש לנו עומס מטורף של מידע, עומס מטורף שלא נותן לנו לחשוב, לא נותן לנו להתרכז, לא נותן לנו לחשוב בצורה מעמיקה על שום דבר. אנשים כבר הפסיקו לחשוב, הם לא מסוגלים לחשוב, הם רק עוסקים בלהדוף את המידע ואת הטרדות שיש להם. מספרים לכם שאנחנו חיים במדינה עם תוחלת החיים הכי גבוהה אולי במערב, עם איזה 83 או 88 שנים, אבל מה שלא מספרים לכם, שמדינת ישראל היא במקום האחרון בתוחלת החיים הבריאים. זאת אומרת, אנשים מתחילים להיות חולים הכי מוקדם, בין המדינות הכי, כאילו במקום האחרון. זאת אומרת, בישראל אנשים מתחילים להיות חולים כבר באזור הגיל 70-72, אנשים כבר מתחילים להיות חולים. זאת אומרת, זה שמחזיקים אותם בחיים עד גיל 80 ומשהו, זה לא אומר שהם חיים. Okay? דוחפים לנו את תרבות הצריכה, לקנות ולקנות וכל הזמן, ועוד כל מיני דברים, תעשיית המזון שמוכרים לנו סוכר ומזון מתועש, התרופות שאנחנו מתמכרים להם וכך הלאה. אז אנחנו לא שמים לב, אנחנו חיים בשגרה, אבל יש את המטריקס בכל מקום, שאנחנו משועבדים, אנחנו בעצם עבדים של הדבר הזה. אז אני רוצה להציע לכם לצאת מהמטריקס, ולתת לכם את שתי הגלולות האלה,
אתם לא צריכים יותר לפעול לפי הכללים שהיו עד עכשיו, לפי הכללים הישנים. אתם צריכים להחליט מתי לצאת לחופש. יש לכם את שתי הגלולות, הכחולה, לקום מחר בבוקר, להמשיך את החיים שלכם, איך שהתרגלתם, ולחזור לשגרה, הכל סבבה, לא תדעו כלום. תשכחו מהשיחה הזאת. אתם יכולים לקחת את הגלולה האדומה, ולשנות את החיים שלכם, לצאת לחופש. לצאת אל וונדרלנד, לארץ הפלאות. אז האמת היא שאנחנו עבדים, אוקיי? אנחנו עבדים של המערכת הזאת, ואני רוצה להציע לכם לצאת אל ארץ הפלאות, ולפחות חלקכם יכולים לצאת. יש את האקסל שלי שאתם יכולים לראות איפה אתם עומדים, איפה אתם נמצאים, וגם אם אתם עדיין לא שם או לא בטוחים, אתם יכולים לעשות לכם תוכנית, לצאת עוד שנה, שנתיים, אבל אם עברתם לגיל 50, שיהיה לכם תוכנית מוכנה ביד כבר, לצאת, אוקיי? ומי שיצא ורוצה לצאת עכשיו בקרוב, אז הוא יכול גם לתת לעצמו מתנה, שאני אלמד אותו איך לקחת את המתנה הזאת. המתנה הזאת זה חופשה במתנה בנובמבר-דצמבר הקרוב, בארגנטינה וצ'ילה, חודשיים, חופשה במתנה, הכל כלול, טיסות, מלונות, תחבורה, אטרקציות, הכל. נובמבר-דצמבר, אתם בסוף העולם, בדרום אמריקה, באזור אנטארקטיקה שם, מתחילים את החיים האחרים שלכם. אם אתם רוצים את המתנה הזאת, אני אלמד אתכם איך לקחת אותה. חופשה במתנה. וזהו, אני אשמח אם תרצו לקבל ממני תוכן נוסף בהמשך, זה הטלפון שלי, אם אין לכם אותו. וזהו, תודה רבה, אני הקלטתי את המפגש הזה, ואני אעביר לכם אותו, תוכלו לשתף אותו עם חברים, עם משפחה, אם בא לכם. ובכיף, אם יש עוד שאלות, אני אשמח לענות. נחום, יש לי שאלה, זה תומר. אני יכול שהסברת על זה ואני אולי לא שמעתי. פרישה מוקדמת, זאת אומרת בגיל 60, מה אתה חושב על זה? אני עשיתי חישוב, לא יודע אם יש לי את זה באקסל, לא, נראה לי שאין לי את זה באקסל, יכול להיות שכן. עשיתי חישוב כזה, או בדקתי את הנושא הזה, לא, אין לי משהו כזה להציג כרגע, אני בדקתי אבל את הנושא הזה. קצבה בגיל 60, מה שהיא אומרת, שאתה הולך, המקדם שלך שראינו עם הפנסיה, המקדם שלך יהיה גבוה יותר, הרבה יותר גבוה, אוקיי? אמנם אתה מתחיל לקבל את הקצבה שלך בגיל 60, אבל סכומים קטנים יותר ממה שהיית מקבל אם היית מגיע לגיל 67. עכשיו, יש פה קטע של, כאילו, אם בעצם אתה נפטר מוקדם יחסית, אז היה שווה לך אולי לעשות את זה, אבל אם אתה עובר גיל מסוים, שאני עשיתי חישוב שזה יוצא אזור ה-74-75, אז אתה כבר מפסיד כסף. עכשיו, בכל מקרה, אם אנחנו עובדים בשיטה של ה-buy, borrow, die, אנחנו לא צריכים אותם. אנחנו לא צריכים את הקטע הזה שישחקו לנו עם החוקים שלהם במקדמים. אנחנו לוקחים את הכסף שלנו, ואנחנו משתמשים בו בלי מיסים, אוקיי? במקרה הזה, אם אתה נפטר בין גיל 60 לגיל 67, יש שם שוב את התקנון של קרן פנסיה, שזה נעלם אחד גדול, אבל לפי ההבנה שלי, אשתך מקבלת את זה נקרא פנסיה כפויה, אשתך מקבלת אחוזים מסוימים מהפנסיה שאתה היית אמור לקבל. אני לא יודע בדיוק איך זה עובד, זה נעלם גדול בחוקים שלהם, אבל זה מה שהולך לקרות. והם יגידו לך גם שעד גיל פרישה, בעצם מה שקורה, אם אתה נגיד יוצא בגיל 60, הפנסיה היא עד גיל 67 היא נחשבת כביטוח, סוג של ביטוח, יש שם איזה חלק מרכיב ביטוחי כזה. והם נותנים לך ב5-6 חודשים הראשונים ביטוח, כאילו הם מכסים לך את הביטוח מתוך הכספים שלך שבקרן, ואחר כך הביטוח שלך, אם אתה לא ממשיך להפקיד להם כספים, הביטוח הזה פג. אני לא יודע בדיוק את כל המשמעויות האלה, אני חושב שלא צריך, לפי מה שבדקתי, לא כדאי להמשיך להפקיד להם, זה לא נותן לך שום דבר לפי ההבנה שלי, אבל אני לא אשמח של לשאול אותו את זה, אבל שוב אני אומר, בוא תתבסס על הכספים שלך לפני שאתה מתעסק איתם, וגם אם כן, לבדוק את זה מול איזה יועץ פנסיוני שמבין את הנושא הזה בצורה יותר טובה ממני. נכון, אפשר עוד שאלה? כן.
אם אתה יוצא נגיד בגיל 60, 62 לפנסיה, ואתה רוצה לקחת רק את מה שהמדינה מחייבת אותך, אותם 5,000 שקל, המיליון הראשון. כן, אז המקדם שלך יהיה יותר גבוה, ואתה לא תצטרך, לא יספיק לך מיליון, תצטרך להקדיש שם איזה 1,300,000, כי המקדם אתה שלך אומר יהיה בגלל גבוה. שה-5,000 זה כן, ה-5,000 עדיין אתה תידרש ל-5,000, או שתצטרך להשלים אותו בגיל 67. בעצם אתה יודע מה, אתה לא חייב, נגיד, אם אתה זקוק לכסף, תיקח כמה שאתה רוצה, אתה לא חייב לקחת את כל הכסף, אתה יכול לקחת רק חלקים. לא, אני רוצה כשתגיע לקחת לגיל מה 67, שפטור. כשתגיע לגיל 67, תיקח לה את ההשלמה לקצבת המינימום, ואז תוכל לעשות את המשחקים שלנו. אבל תיאורטית אני יכול לקחת את 5,000 שקל הראשונים, יש איזה עלות, מגיל 60 שאני אגיע. 60. אתה יכול לקחת כמה שאתה רוצה. כן, אבל זה לא... אני רוצה לקחת את המינימום. אתה אומר בעצם הפטור ממס הוא רק מגיע אחרי זה, אמרת 20,000 שקל או כמה... בואו נראה לכם. כמה הקצבה הפטורה בעצם? יש את דוגמה על 30,000, אמרת שיש... מה הרף כאילו? תסתכל, יש לך בשכר מעבודה, נגיד יש לך 40,000 שקל, בוא ניקח 30,000, שכר מעבודה, עובד ככה, יש לך זיכוי של תושב ישראל או משהו כזה לגברים, 550 שקלים, אתה משלם על 30,000, אזור ה-6,000 שקלים. בפנסיה אתה מקבל עוד זיכוי, אתה זוכר שדיברתי שהמדינה נותנת איזה הטבה, פטור ממס על 1,000,000 שקלים? כן. אז אתה יכול או לחלק את זה, לקבל את הפטור ממס חודשית, אזור התוספת פה של איזה 500-600 שקלים, או לקבל את זה במשיכה חד פעמית אליך לחשבון. אני חושב שכדאי לקבל את זה במשיכה חד פעמית. למה? כי אם אתה בוחר לקבל את זה בזיכוי חודשית, אם אתה הולך לעולמך, אז אתה מאבד בעצם אם אתה הולך לעולמך במוקדם, אתה איבדת למעשה את הפטור, אתה הפסדת את הזיכויים האלה, היורשים שלך לא מקבלים שום זיכויים כאלה, הכסף נעלם. לכן עדיף לך את הכסף אצלך בבנק. הנושא הזה של פנסיה מוקדמת, אני לא רוצה להיכנס, אני לא בקיא בו, ואני שוב אני אומר... מה שאתה אומר בעצם, תעשה ביי בורודאי. כן, מה אתה צריך אותם? 67 תקבל את ה-5,000 שאתה חייב לקבל, שעדיין ממס, וזה יתקזז, זה ירד 1,000,000 מתוך הקרן פנסיה שלך, סך הכל, מתוך כמה שיש לך. כן, תקבל אותו כקצבה. אם תהיה לחוץ, אם אתה לחוץ, אם התזרים שלך לחוץ, אז כן תלך ותיקח משהו, אל תהיה בלחץ, כן, יש לך כסף, וואלה, אל תחיה בסבבה, זה החיים שלך. עכשיו רגע, עוד משהו ששכחתי להראות לכם, אמרנו שאנחנו רוצים, אם זאת הייתה תוכנית הבסיס שלי, כן, ואני רוצה עכשיו לעזור לילדים, נגיד ילד ראשון עכשיו, אני עוזר לו פה עם דירה ב-30,000 שקל בשנה, אוקיי? ונגיד אחרי שנה הילד השני, גם כן אני עוזר לו בדירה 30,000 שקל, אני כבר ב-60, ופה הילד השלישי ב-90. פה נגיד אני עוזר להם פה איזה כמה שנים טובות, משהו כזה. אני בודק את עצמי מבחינת התוכנית שלי, מבחינת המספרים, מה קורה, איפה, מה אני מוריש, איזה אחוזים הגעתי, בלה בלה בלה. יש לי פה, רגע, אופס, אני קיבלתי פה ירושות, זה עוזר לי. שוב, אני מכניס את הכל לתוכנית, כן? רגע, פה ה-90 ברח לי עד הסוף, שנייה, אני אשים את זה, 0, פה. אוקיי, אני רואה שאני וואלה יכול לעמוד בזה, אתם רואים, אני נותן פה איזה 10 שנים, כמה שנים, נותן פה לילדים 10 שנים של שכירויות, נותן להם דירות, ואני מגיע לאחוזים של 30%, אני יכול לעמוד בזה. אני רואה שאני לעצמי צריך את ה-15,000 שקלים שלי, סבבה, אני נותן פה לילדים 10 שנים עזרה בדירות, ואפילו, אתם רואים שהגרף של האחוזים הולך ויורד, אני ארביץ להם עוד, אתן להם עוד יותר, אתחיל להרביץ להם פה עוד יותר, פה אני אקפוץ ל-120,000 כבר, אתן להם עוד יותר, חסה להם עוד יותר, את כל הסירות, אוקיי? אתן להם עוד ועוד, המטרה היא לתת לילדים כספים כמה שיותר מוקדם, בגילאים כמה שיותר צעירים, כשהם צריכים את הכסף הזה. אם אני אתן להם את הכסף בגיל 50-60, זה כבר יהיה מאוחר מדי, זה לא שווה להם. זה כמו שאני אקבל היום ירושות של מיליונים, אני לא צריך את הכסף, יש לי את הכסף שלי, עבדתי, חסכתי, גדלתי. אוקיי? אנחנו רוצים לעזור לילדים כמה שיותר מוקדם, אבל לא להסיט את הכסף שלנו בעסקאות נדל"ן. בסדר, אז שימו לב. כן. יש אני לא יודע איך זה עובד אצל כולם, אבל יש קטע של משיכה הונית של פיצויים או משהו דומה לזה.
כן, זה משהו שאולי שכחתי להגיד, אם אתה מושך פיצויים אחרי שאתה עוזב מקומות עבודה, אז המיליון לא, שקל... בסוף הזה אני כאילו יוצא לפנסיה, או מוציא את עצמי לפנסיה מוקדמת, או מה שזה לא יהיה, זה ומפסיק... דופק לך, רגע, כן, זה משהו כספים שמושכים, אחרי כספי פיצויים שמושכים בסיום של מקומות עבודה, זה דופק את המיליון שקלים שניתן אחר כך למשוך בפטור ממס. על כל שקל שמשכת, הם עושים לך חישוב, כאילו אתה לקחת פטור ממס על 1.35 שקל. זאת אומרת, אם משכת עכשיו כספי פיצויים של 100,000 שקל, הם אומרים כאילו אתה משכת 135,000 שקל קיבלת זיכוי, או משהו כזה. יש להם כל מיני משחקים, זה שוב כל המנגנון הזה שהם השוד הגדול הזה של הפנסיה. צריך להיזהר במשיכת, רוב היועצים הפנסיונים ממליצים לכם לא למשוך כספי פיצויים, ולעבוד עם הטופס היוון זכויות הזה שהראיתי בפנסיה, ולמשוך את הכסף פטור ממס. אם אתה עושה משיכות, אז אתה נדפק ב-35%. לא, התכוונתי לשאול לגבי שאתה מגיע, או שאתה מגיע לפנסיה, או יוצא לפנסיה, או אם אתה עוצר עשית לעצמך פנסיה מוקדמת, ואתה כבר מפסיק לשלם לקרן הפנסיה, אתה אומר שאין טעם להמשיך ולשלם להם. מה קורה לסכומי הפיצויים שהצטברו לך? אתה שומר אותם הם נשארים שם. מתי? אתה תשאיר אותם שם. אתה תיקח אותם בגיל 67 עם היוון זכויות, עם המיליון שאתה שולף. הבנתי. אם אתה תיקח אותם לפני זה, הם ידפקו לך את זה כפול 1.35. עכשיו, לגבי כל האקסל הזה שהראית לנו, אני מניח שמה שרלוונטי לנו, או לכל אחד, זה בגדול תוכנית הבסיס, נכון? הטמפלייט שלה. כן, כל אחד יכול לקבל ממני את האקסל הזה. נשים פה את המספרים שלו. מה זה צריך? אתם חייבים, אתם צריכים שיהיה לכם, תשחקו, תראו איפה אתם עומדים. שימו את המספרים שלכם, תכניסו כאן, תנהלו פה את התיק שלכם, כמה יש לכם, בלה בלה בלה, תראו איפה אתם עומדים. תבנו לכם תוכנית, הוצאות לילדים, מה אתם רוצים לתת, ירושות, כך הלאה, תראו איפה אתם עומדים. תבנו לכם תוכנית ליציאה לארץ הפלאות. אתם יכולים להיות בסוף השנה בדרום אמריקה, אתם לא שמתם לב למה שאני אמרתי. נחום, כשאתה מדבר להוריש לילדים, על באיזה תקופה אתה חושב להוריש לילדים? בעודך בחיים או כשאתה... הוא אמר כמה שיותר מוקדם, אז כן, כשאתה בחיים. אוקיי, בוא נחלק את זה. את הצבא אתה... בוא נראה איזה כספים. אז יש לנו את קרן הפנסיה, אמרנו שאני אצא עם פנסיה של איזה 5,000 שקלים, אמשוך 1,000,000 שקלים, אני יכול לחלק את המיליון הזה, כן? יש עוד את הכספים של המיליון השלישי ומעלה, אני לא יכול בינתיים לחלק את זה, אני לא רוצה לשלם עליו מיסים, הם יקבלו את זה שאני אלך לעולמי, בינתיים אפשר לקחת עליו הלוואות. קופות גמל להשקעה, אני לא יכול... קופות גמל להשקעה כבר היום, תשימו על שם הילדים גם כספים, אתם יכולים לשים על שמם. אם אתם רוצים להוריש להם את זה, כבר שימו על שמם עכשיו. מה שעל שמכם, אתם יכולים לתת להם על בסיס הלוואות. בסוף הכסף הגדול שאתה יכול לתת להם, זה בגיל 67 את המיליון. בגיל 67 מה? בגיל 67 את המיליון השני שאני יכול להוציא אותו, ירושות אתה גם נותן להם, ירושות אתה מעביר להם. רגע, בסדר, אבל זה שוב פעם, דיברנו על הקטע של לתת להם כבר בגיל... רגע, שנייה, יש לך גם קרנות השתלמות, אתה רוצה לתת להם סכום, אבל יש פה בעיה, למה הבעיה? אם אתה תמשוך את זה ותיתן להם, זה רק בשביל שהם ישימו את זה כביכול רק על שמם, אתה מאבד פה את הפטור ממס, בשביל מה לעשות את המשחק אלא את הפטור ממס? נכון, אז זה בדיוק העניין, שרק בגיל 67 שלך, אני לא יודע בני כמה הילדים, זה המקום הראשון שאתה יכול לתת להם כסף. עכשיו אני יכול. אני עדיין רוצה לחדד, נגיד, פרשת מחר מעבודה. כן. מתי אתה עושה את הצבא? מתי אתה מפקיד את הצבא ונותן לילדים את הרכוש? תראה, הנה, לפי התוכנית פה, קודם כל, אני חושב שמה שכדאי לעשות זה לשמור את הכסף שלנו קרוב אלינו ובשליטה שלנו, כי כמה שאנחנו אוהבים את הילדים, אנחנו
יכולים להיקלע למצב שהם עושים שטויות, אוקיי? אז כל עוד זה לכן כסף אני שלנו, שואל. אנחנו נהיה בשליטה, זה קודם כל. עכשיו, גם כשאנחנו נותנים להם כסף, הקטע הוא לתת להם מספיק כסף שיקדם אותם בחיים, אבל לא מספיק כסף שהם יוכלו להפסיק לעבוד. זאת אומרת, אם הבן שלי עכשיו הוא התחתן ויש לו הוצאות, אני רוצה לתת לו בחודש נגיד סכום מסוים שיקל עליו בחיים, אבל שהוא יהיה חייב ללכת לעבוד, שהוא לא ילך לים. אתה מדבר על לתת מתנות, לא באמת להוריש. להוריש זה משהו אני בונה להם תזרים, אני בונה להם תזרימים, כן, כן, הבנתי. אז תבנה לו תזרים של 5 בחודש, תבנה לו תזרים 10 בחודש, הוא לא צריך את המיליון, מה הוא צריך את המיליון? מה, אז יהיה רשום רק על שמו? פשוט לא הבנתי למה אתה מתכוון בלהוריש. להוריש זה לתת לו את מה שיש. הוא יקבל את הכל, לא משנה על שם מי זה רשום כרגע, עכשיו זה רשום בקופות נגיד על שמך, בשביל רק שזה יעבור על שמו, זה פרוצדורה שעלולה לעלות לנו בניסים. תגיד, אבל נחום, עכשיו, אני לא בטוח שהבנתי, אם חלילה נפטרת, פרשת מהעבודה, 52, הגעת לגיל 68, כן. ופרשת גם מהחיים, למה הכספים האלה פטורים ממס, אם מישהו אחר, זה בחוק? אתה מדבר על קופות גמל להשקעה? כן. כל הכספים שצברת ולא... לא, חוץ מחסכונות. שנייה, אני רוצה להסביר, כל הכספים שצברת... לא, בפנסיה ולא לא. שולמת עליהם... שנייה. כל הכספים שצברת ולא שולם עליהם מס, ועכשיו נפטרת. כן. אז אני מחלק את זה, אז כל כסף זה משהו אחר. קרנות השתלמות, אין מיסים בכל מקרה, מקבלים פטור ממס. קופות גמל להשקעה, נפטרת, אין מס. אוקיי? חסכונות, כל מיני חסכונות שיש עליהם מיסים, כן ידרשו לשלם מס. קרן הפנסיה, אז יש את החלק שהאישה מקבלת, ויש את החלק שהצלחנו למשוך. אם השארת שם ולא משכת, אז האישה תקבל פשוט אחוזים מסוימים, נגיד 50%, 30% מהכסף, כקצבה, לא ככסף נטו לחשבון. היא תקבל קצבה באחוזים נמוכים יותר ממה שאתה היית אמור לקבל, והלך שם למעשה הרבה מאוד כסף לטמיון. ולכן אנחנו רוצים להימנע מהמצב הזה. אחרי חודש אחד שאתה מקבל קצבה מינימלית של 5,000, אתה מיד הולך למס הכנסה, מטפל בעניינים האלה, ומושך מהקופות הכספים. היא תקבל את מה שמגיע לה לפי מה שקבעתי בהגדרות, אבל על 5,000 הראשונים, רק מה-5,000 הראשונים היא תקבל. לא, אין בעיה, אבל מה עם שאר הכסף? שאר הכסף אני מושך אותו אליי לקופות, משכתי את המיליון השני, הוא אצלי בחשבון בנק, אני יכול לעשות איתו מה שאני רוצה, אני מעביר אותו לילדים. זה המיליון השני, אבל אנחנו עשירים, יש לנו הרבה מיליונים. אין בעיה, נתחיל, יש לך קופות גמל להשקעה, אתה, אשתך ו3 ילדים, 400,000 שקל אפשר להפקיד בשנה לקופות גמל להשקעה. בום, שנה ראשונה, שמת 400,000 שקל. השאר מחכה באיזה תוכנית חיסכון. שנה עבר הראשון לינואר, בום, אתה זורק לקופות גמל להשקעה, עוד 400,000 שקל. ככה כמה שנים אתה מפקיד על שם כולם, על שם כל אחד מבני הבית, 80,000 שקל, מתחיל להזיז את הכספים לפטור ממס. אתה אומר את הכסף של הקופות גמל להשקעה לא לשייך לפנסיה, אלא מה? לא לקבל אותו כקצבה בגיל פנסיה, אלא להוריש אותו, ועד אז לקחת בגינו הלוואות. ואם אני מוריש אותו, אני לא משלם מס. לא משלם מס. אוקיי, והיתרות פנסיה נעלמות כשאני נפטר, חוץ ממה שמגיע לאשתי? אם לא משכת משם את הכספים, כן? היא מקבלת את הקצבה החודשית החלקית שלך, אחוזים ממה שהיית אמור לקבל, וכל הכסף שם, ברגע שהיא נפטרת, הלך לאיבוד. נחום, אתה חייב לחלץ את המיליון השני, השלישי והרביעי בעזרת השם, אם אתה לחלץ אותם, אחרת הם ילכו לאיבוד, גם אם לא משכת אותם כקצבה. כן. אם משכת 5,000 כי אתה חייב, נשאר לך עוד נגיד 3 מיליון, אתה חייב לחלץ אותם בסעיף 190. כן, בואו נעשה דבר כזה, בואו נעשה מקרה כזה. על המיליון הראשון, לקחת 5,000 שקל, 3 מיליון לא נגעת בהם, יכולים להישאר בקופה. מה יקרה אם אתה חלילה פתאום נפטר?
יש איזה מנגנונים בקופות, בקרן פנסיה, שנקרא פנסיה כפויה, משהו כזה, הם כופים עכשיו על אשתך לקבל כאילו החלטה שכאילו אתה קיבלת על הכספים האלה, ולתת לה את זה כקצבה. כן. זאת אומרת, אם זה נשאר בקרן פנסיה, זה לא יכול לשמש כירושה, כעוני לילדים. לא, רק אם רק אתה לאישה מפסיד אחוזים. קופות גמל. רק אחוזים לאישה, והם קובעים לך את האחוזים, ולא... אבל איך אתה עושה את המשיכה הזאת? זה משהו שאפשר לעשות בכלל? בכל מה זה? הכסף? איך עושים את המשיכה הזאת? כן, אם אתה רוצה, אני אשלח לך את המסמך. זאת אומרת, ב-67 אני הולך לקרן פנסיה, אני רוצה את הכסף לקרן הונית 190, ועוד קרן... כן. זה אתה לא קשור, לוקח איזה סוכן פנסיוני כזה, אתה לוקח איזה סוכן פנסיוני מומחה לדבר, שהוא עושה לך את זה, כי אם אתה תעשה טעות, כמו שהראיתי לך, זה גם בגיל 60, אגב. נגעת נסעת, יש שם חוק של נגעת נסעת, אם תעשה איזה טעות, הם קוראים אותך. אתה לוקח איזה מישהו, לוקח משלם לו 2,000-3,000 שקל, אתה אומר לו, זה מה אני רוצה, תבנה לי, תכתוב לי בתפסים, שככה יהיה, הוא כותב לך, זה כולה 2, 3, 4 עמודים. בגיל 60, אתה יכול מגיל 60, אבל מאז אתה תשלם יחס המרה יותר גרוע ל5,000 שקל שאתה חייב לקחת. כן. אז עדיף לך לחכות אם אתה יכול ל-67, ואז לעשות את השינוי, עד אז הכסף עובד. כן. אתה לא מפקיד, כי אתה לא עובד, אבל הכסף עובד. נכון. שאלה זריזה, נחום, אמרת לגבי... נחום, אני פורש, תודה רבה. לגבי קופת גמל להשקעה, לפתוח כמובן לאשתך ולילדים וכו', ודיברת גם על כך שאתה לא רוצה, ברגע שאתה פותח קופת גמל להשקעה על שם הילדים, זה שלהם על פניו, נכון? שאתה משקיע את הכסף. אבל זה שלהם, לטוב ולרע, מה שהם יעשו עם זה. נכון, אבל זה לא סכומים גבוהים. שמת עליהם 3-4 שנים, 80,000 שקל, שמת עליהם 200-300 אלף שקל, בסדר, הלכו, התפרעו, השתוללו, רוב הכסף אצלך. מישהו, אחד הילדים הלך עשה בלגנים, אין בעיה, יורד לך מהירושה, חבוב, מה אתה ירד 200-300 אלף שקל, בסדר. אתה צריך לסמוך על הילדים בצורה מסוימת, אין מה לעשות. אבל זה לא ששמת עליו מיליונים, שמת עליו כמה מאות אלפי שקלים. נכון, אתה מדבר כל הזמן על הקטע של השליטה בכסף, ושהכסף יהיה קרוב אלינו. אנחנו כאילו לצורך העניין, אם יוצאים בגיל 50, 55, יוצאים לפנסיה עד גיל 80, צברנו כבר הלוואות לפי ה-15,000 שקל של איזה 5 מיליון ומשהו. כן. לא כולל כל הריביות והכל, הגעת כבר לאיזה כמעט 8 מיליון. כן, הנה, בוא ניקח. רגע, שנייה. אל תשכח שבסוף גם אנחנו מזדקנים, וכל המנגנון הזה בסוף, יכול להיות שאנחנו כבר לא יודע מה, באיזה דימנסיה, באיזשהו חוסר כשירות כזו, ויש פה מנגנון של חובות מטורף שאנחנו סוחבים איתנו. כן. אני לא יודע מה קורה ברגע שאני לצורך העניין נפטר, עם כל החובות האלה, ואני משאיר כרגע את הבת זוג שלי, כרגע צריכה להתמודד עם כל ההלוואות, או מה קורה בסיטואציה הזו. ואני אגיד לך יותר מזה, כאילו כל מה שאמרת על הקטע של המטריקס, שאנחנו צריכים לשבור את הפרדיגמות לעצמנו, אז אני רק לוקח את הקטע הזה של מה שאמרת, לקחת לילדים, לזכור להם דירה במקום לקנות, אז אני צריך לשכנע גם את הבת זוג שלי, את הילד שלי, את הבת זוג שלו, את ההורים שלה. אתה לא צריך לשכנע אותם. אני צריך לשכנע אותם שהשיטה שלנו תהיה לתת להם עכשיו שכירות במקום לתת להם עכשיו, לא יודע, תקשיב, המספרים לא משאירים מקום לשום ספק. אני מבין את זה, אבל בסוף אתה צריך עוד 8 אנשים שיהיו איתך גם כן בשיטה הזו, בשביל שהדברים שאתה הצגת פה בצורה מאוד חלקה. תקשיב רגע, ליאור, שיהיו עוד 100 אנשים נגדך. אתה מראה מספרים, לפני שקונים דירה, עושים חושבים, מסתכלים על המספרים. אם המספרים אומרים שאנחנו הולכים להפסיד פה מיליונים, ביחס לשיטה אחרת, המספרים לא משקרים. זה שתחושות בטן או כל מיני דברים ששתלו לנו ל100 אנשים במוח, זה לא עוזר. המספרים פה... ליאור צודק אבל... יש פה קטע רגשי. זה הרבה יותר עניין של... כן, דירה ראשונה זה עניין הרבה יותר רגשי מאשר... זהו, אז שנייה, לא. אני רוצה להגיד לך משהו בהקשר הזה. אני רוצה להגיד לך משהו חשוב בהקשר הזה. שנייה, תנו לי רגע לנו. בהקשר הזה של דירה, יש פה קטע רגשי. אנחנו... כבר יש לנו את הבית שלנו, התרגלנו אליו, אנחנו קשורים אליו, אנחנו כבר לא יכולים לעשות את המשחקים האלה. הילדים שלנו, הם עוד לא נקשרו לאיזה דירה, עוד לא כלום, הם עוד לא מחובטים במוח לקנות דירה. אולי כן, אבל הם יכולים לצאת מהטעות הזאת שאנחנו עשינו לעצמנו.
ולהיות עם משכנתה כל החיים. אנחנו יכולים להציל אותם מעצמם, ואנחנו יכולים לעשות את זה. עכשיו אנחנו למדנו שאנחנו יכולים להציל אותם. אנחנו אכלנו אותה, סיפרו לנו סיפורים, אנחנו אכלנו את הקטעים האלה, את ההפסדים האלה. אבל להם אנחנו יכולים להציל אותם, אוקיי? ואף אחד לא יכול להתווכח איתך ליאור, כי המספרים שאתה תראה להם, והחישובים, מראים שמפסידים פה כספים. אתה אומר להם, אתה מראה להם שחור על גבי לבן שמפסידים, אף אחד יכול להתווכח איתך בכלל. לא משנה, אשתך, כולם. אתה מראה להם את המספרים. בוא ניקח את הסיטואציה הזו, ותחשוב שעכשיו הבן שלך מתחתן, מביא ההורים של הכלה, הם מבוגרים, בני 60, 70, לא יודע מה, ועכשיו אתה אין בא להם ואומר כסף. להם, בוא, לא, עזוב, אין להם כסף, יש להם כסף, ולצורך העניין אתה בא ואומר להם, בוא רגע שיטה, עכשיו תתחילו לקחת הלוואות. זה לא הולך כזה בקלות. לא, הם לא חייבים לקחת הלוואות, הם לא חייבים לעבוד בשיטה שלי. אני אומר להם, תביאו בחודש 2,500 שקל לזוג, לכמה שנים קדימה, בואו נעזור להם ביחד. בואו נהיה פיירים. כל אחד פה, גם הם, גם אני, רוצים לעזור לילדים, וגם הם חסכו לילדים, לא רק אתה, גם הם דואגים לילד, הילדה שלהם, גם להם יש תוכנית חיסכון לילד. בוא ניקח רגע את הטענה הזו שדיברתי בהתחלה, הרבבתי פה שני נושאים ואני לוקח את זה לגנותי, אבל הקטע הזה שאתה מגיע כבר לגיל מבוגר, ואתה צובר חובות אדירים, ולא בטוח ששיקול הדעת שלך לתפעל את כל הדבר הזה, הוא מאוד מאוד צלול. יש פה סיכון גבוה, יש פה חובות מטורפים שצומחים בקצב מצמחי, נכון, גם החסכונות שלנו, אבל בחסכונות האלה אנחנו בונים שבהם שאנחנו נלך, איכשהו יקרה הקסם הזה וההלוואות יימחקו, והילדים יזכו בכסף שצברנו אני מבין אותו. אותך, אני הבנתי מה אתה אומר, ליאור, בוא תן לי לענות, הבנתי, בוא תקשיב לתשובה שלי. קודם כל, לכל אורך התוכנית, לא רק שאתה כבר בן 70, גם היום, כשיש לך תוכנית כזאת, אתה עושה גיבוי. מה הגיבוי? אתה מלמד מישהו נוסף, אתה משתף את הקובץ הזה עם מישהו נוסף, או עם אשתך, מישהו שמבין עניין, או עם אחד הילדים, מישהו שמבין, וברגע שאתה חלילה לא תוכל לתפקד מכל סיבה שהיא, לא משנה מה הגיל, יכול לנהל ולתפקד, לנהל את ההון המשפחתי, זה דבר בסיסי. גם היום לא משנה אם אתה הולך בשיטה שלי או לא, מישהו צריך לדעת לנהל את הכספים של המשפחה, וזה הרבה כספים. עכשיו, עוד 20 שנה, אמנם אתה משאיר פה, הנה לפי מה שאנחנו רואים פה עוד 20 שנה, לפי מה שמופיע כאן, 7 מיליון שקלים חובות, אתה אומר, וואי, אני בחובות שלי 7 מיליון שקלים, אבל בונה, אתה שווה 27 מיליון. אז הבן שלך לצורך הדוגמה, שלימדת אותו והוא מכיר את האקסל שלך פיקס, אתה חס וחלילה פתאום לא יכול לנהל את הכספים של המשפחה, הוא יודע מה לעשות, הוא יודע איך להתנהל, הוא יודע להמשיך את המשיכות לחשבון הבנק, אוקיי? ומתוך ה-27 מיליון האלה, הוא יכול להתנהל, בדיוק כמוך. יש פה כמובן תוכנית גיבוי משפחתית, לנהל את ההון המשפחתי. ומה קורה אם אתה הולך לעולמך, והכל בסדר, והבת זוג שלך מה קורה, מה קורה מבחינת החלוקה? הרי היא נשארת בסוף עם כל ההלוואות והכל, ובחלק היחסי שלה עדיין הוא נשאר אצלה. יש קופות שרשומות על שמך, אוקיי? הקופות שרשומות על שמך, אתה שם את המוטבים או שהילדים או האישה, והם מקבלים את כל הכסף הזה, כמו שאמרנו, בניקוי ההלוואות. מה שרשום על שמה, הוא ממשיך לרוץ. צריך לראות איזה חלק על שמך, איזה חלק על שמה, אתה מנהל לך את זה בתיק. כאן אתה רושם פה על שם מי כל דבר, על שם הבעל, על שם האישה. כן, זה קל, זה קל. אם אתה נפטר, אתה רואה איזה דברים אצלך נסגרים. אם היא נפטרת, אתה רואה כמה אתה מקבל, וכך הלאה. טוב, נחום, תודה, אני צריך לרדת. תודה רבה. תגיד, נחום, יש עוד שתי נקודות. לי יש עוד שתי נקודות שהייתי רוצה לדעת איך אתה מתמודד איתם, שני ברבורים שחורים, מה שנקרא. אחד זה שינוי רגולטורי, נגיד פרשתי מחר, אבל הרגולטור החליט לשנות לסתום את הלופ-הול הזה, ואין יותר הטבה כזאת. כן. והשני זה מה קורה במקרה של ברבור שחור אחר, שזה האירוע של 2008, 50% ירידה בשוק,
זה משהו שהאסטרטגיה הזאת יכולה לספוג? כן, אז בוא אני אעלה על שתי השאלות, קודם כל, ככל שאתה מתבגר ואתה רוצה יותר ביטחון, אז אתה מוריד את החשיפה שלך לשוק, וגם אם השוק ירד ב-50%, אז אתה נגיד נפגע ב-20% או משהו כזה, אז אתה בודק אפשרות כזו למשל, ראיתי את זה גם בשיעור הקודם, אתה נגיד אומר, אני יורד, ירדתי פה ב-20%, אחרי שתשים פה את כל המספרים שלך, ואז אתה רואה את ההתנהגות, מה קורה. נגיד בעוד כמה שנים ירד ב-20%, אז אתה רואה שאתה עדיין, בכמה שנים אפילו קדימה, אתה עדיין באחוזים של משיכות נמוכים, ואתה יכול להתמודד עם זה, אוקיי? ודיברנו גם על מצב, שבמקרה קיצון אתה משתמש בקרנות השתלמות שלך ככרית ביטחון ומושך כספים, בלי לשלם מיסים. תזכיר רגע, מה הייתה השאלה הראשונה? אם הרגולטור מחליט לסתום את אוקיי. עכשיו כאן, מבחינת הרגולטור, קודם כל זה לא פשוט מבחינתו לשנות דברים, כי יקפצו עליו כל מי שאמור להרוויח מהדבר הזה, וועדי עובדים, לא יודע, כל מיני שטויות, אבל גם אם כן, אנחנו לא מתבססים על כספים מסוג אחד בלבד. זאת אומרת, יש לנו חלק בפנסיה, חלק בקרנות השתלמות, חלק בקופות גמל, הם לא יעשו שינויים עד כדי כך מקיפים של לדפוק את כולם בכל הכיוונים, אוקיי? אם איזה אפיק מסוים... הם דופקים רק את מי שעובד בשיטה הזאת, לא את כולם. לא, רגע, וגם אם הם ידפקו משהו, הם לא יכולים לעשות את זה על כל הכספים אחורה. הם יעשו את זה מעכשיו קדימה, הם לא יכולים לדפוק את זה. עד עכשיו היו חוקים, הכסף שהיה עד עכשיו עובד לפי מה שהיה עד עכשיו. הם רוצים להכניס שינויים, זה רק כסף קדימה. זה כמו שהם עשו שינויים בקרנות הפנסיה, אז מי שהיה כבר בקרנות הישנות עובד לפי שיטה אחת, ועכשיו השיטות החדשות עובדות לפי קרנות חדשות. הם לא יכולים, את כל הכספים שיש לך עכשיו, הם לא יכולים לדפוק לך. הם יכולים לדפוק את הפקדות עתידיות נגיד, או כל מיני דברים כאלה. מה שהיה עד עכשיו, שלך, ואם יש לך מספיק, הם לא מעניינים אותך. ליאור, אני רק רוצה לדעת שעניתי לך על השאלות של מקודם, שזה בסדר, או אתה רוצה עוד איזה חידוד או משהו? לא, זה בסדר, אני אומר שוב פעם, הדברים הם מאוד ברורים ומעניינים, אני אומר, התחזוקה של הדבר הזה לאורך זמן, היא קצת מורכבת, זאת אומרת, צריכים להיות כמה אנשים על הדבר הזה. בסדר, אני ראיתי, אתה זוכר אולי בפעם הקודמת, את החשבון בנק, שבסך הכל צריך לקחת הלוואה רבעונית של איזה 50,000 שקלים, סדר גודל, כל אחד מה שהוא לוקח, וזה הכל, והעניינים רצים. נחום, תודה רבה, היה מעניין מאוד, תודה. בכיף. בסדר, אם זה קשה, שוב, אתה לא נכנס לזה ביום אחד, אתה יכול להתחיל במשחקים קטנים, להתנסות, להשתפשף, לנסות לקחת הלוואות עם כספים קטנים, לראות איך אתה מתנהל, לא ביום אחד, לא קופצים למים, עכשיו מתפטרים מהעבודה ועוזבים הכל. בואו נעשה ניסוי, ותראה איך זה עובד. כן, תשמע, זה גם יכול להיות העניין של איך לגשר מגיל 60 עד גיל 67 על הפער הזה, עד שאתה מתחיל לקבל גם את הקצבה וגם את ה-5,000 שקל. בגיל 60 עד גיל 67 אתה לא צובר כמות גדולה מאוד של חובות, אבל זה דרך ממש מעניינת לגשר על הפער הזה, בלי להתחיל למשוך מקופות גמל להשקעה, כמו שאמרת, קצבה, אלא מגיל 60 עד גיל 60. אם אתה חושב על לפרוש בגיל 60, אז מצבך, תסתכל מה אני עושה פה, אם אני פורש בגיל 60. אז אני מוריד לי את כל המשיכות עד גיל 60, אוקיי? נגיד כאן אני נשאר עם 15,000 שקל מגיל 60. בסדר? אבל אני מתחיל, יש לי פה הכנסות חריגות. מה זה הכנסות חריגות? עכשיו אתה ממשיך לעבוד עד גיל 60, אז יש לך הפקדות פנסיוניות, יש לך כספים שאתה חוסך, עודפים מהשכר. נגיד שאתה, הרי אתה עכשיו משלם כל מיני מיסים, יש לך הפקדות פנסיוניות בסדר גודל של 150,000 שקל בשנה, אתה ואשתך, סדר גודל, רק זה, ותגיד שיש לך עודפים שנתיים של 50,000, אז אתה מוסיף לך פה כל שנה 200,000, בסדר? עד הפנסיה. אין ספק שהסכום ההתחלתי פה קופץ, כי כל שנה... הסכום שלך, תסתכל לאיזה מצב אתה קופץ. אתה תגיע למצב, תסתכל למה הגעת,
שההלוואות שלך יגיעו ל10% בלבד מהשווי שלך, שאתה תוריש בגיל 90 לכל ילד 22 מיליון, אוקיי? שאתה תתחיל, כאילו הכל פה קופץ. בגיל 67 אתה עושה איזה 1,000,000 שקל רק מההון שלך, אוקיי? מוריש פה 6 מיליון. אתה מנצל בשורה התחתונה בחיים שלך 10% מהכסף שהרווחת. ועבדת, אבל ויתרת על שנות ה-50 שלך, אוקיי? צריך לקחת בחשבון. תעשה את השיקולים שלך, תראה איפה אתה עומד, מה אתה רוצה, כל אחד מה שבא לו, אבל תשחק עם האקסל, תראה מה קורה, תגיד כמה שנים אני מוכן, שנים מהחיים שלי אני מוכן לסכן פה, וכדי להיות בביטחון יותר גבוה, ומה הביטחון הזה נותן לי. אוקיי, אם אני מוריש לילד 10 מיליון או 12 מיליון, האם זה שווה לי את זה? כאילו, יש פה שנים שלא יחזרו. כן, בסדר, אתה שוכח שנייה שגם כשלקחת את ה-15,000 שקל פה, כבר בגיל, לא יודע, 52, 3, לא משנה באיזה גיל, כן. אתה עדיין עובד. זאת אומרת, עדיין עובד, לא משנה, עובד 10,000 שקל, גם מה-10,000 שקל האלה אתה מפריש לקרן השתלמות, לכל מיני דברים נוספים, לקרן פנסיה. גם בסיטואציה הזו שאתה עובד בחלקיות נכון. משרה, אתה עדיין נכון, מפריש. גם יש לך, נכון. אני דיברתי על גיל 60, כאילו שאתה פעם מפסיק גם עם 10,000 שקל האלה שיש, ואתה אומר, אני רוצה להפסיק לא, לשתות. לא, אל תפסיק לעבוד אף פעם. זה לא קשור, אני עושה דברים שאני עושה, אני לא עם משועמם, הכל טוב. לא תהיה משועמם, בסדר. כן, צריך לראות, לבנות לעצמך תוכנית אישית, זה לא, אני מציג פה דוגמה, אני מציג מודל בסיס, אתה בונה לעצמך את התוכנית שלך, מה שאתה אוהב לעשות, אתה בונה לך את התוכנית שלך, אתה מנתח לעצמך את הכל, עושה חושבים, אבל יש לך תוכנית, אל תמשיך לרוץ על אוטומט, ולקום בבוקר, ללכת לעבודה, לחזור, ראשון עד חמישי, מנוחה, שישי, שבת, תעצור, תן סטופ, תבנה לך תוכנית ל-30-40 שנה קדימה, חלוקת כספים, הכל, כל מה שדיברתי בשני המפגשים. נכון, אפשר שאלה. בבקשה. ההלוואות האלה שאתה לוקח, הם כן. למעשה הם תוקף, גם אם זה הלוואת בלון, יש לה תוקף מסוים. כן, אפשר להאריך אותה בלי בעיה. ברגע שמסתיימת, אתה מבקש הערכה לכמה שנים נוספות ומקבל. דווקא לא, הייתה לי הלוואת בלון ולא כל כך הסכימו להאריך אותה. אז אתה לוקח אותה בתנאים אחרים, בהלוואה שאתה מחזיר רק את הריבית או משהו כזה. או מקסימום, אתה הולך לקרן אחרת שיש לך, לוקח שם הלוואה, מחזיר להם את הכסף, ועומד על כסף אחר, בא אליהם שוב אחר כך, ולוקח מהם עוד הלוואה. סליחה? אז אתה עובד בלקחת הלוואות, זאת העבודה שלך. סליחה, לא שמעתי טוב. אתה עובד בלקחת הלוואות. עובד בלקחת הלוואות? לא, אני אחת לכמה שנים שאני צריך אולי, מישהו עושה לי בעיה עם איזה הלוואה, אז אני אומר לו תודה רבה, אני לוקח הלוואה ממקום אחר, סוגר את ההלוואה הזאת, לא מזיז לי, לא מפריע לי, זה לא, זה עניין של כלום. ללכת לעבוד וזה, זה נראה לי קצת יותר מסובך. פה ברגע שאתה תלמד להתנהל, אתה תתנהל בקלות, אני מאמין. לא לפחד, אל תפחד. הפחד הכי גדול שלכם, אמרתי גם את זה בהרצאה הקודמת, הפחד הכי גדול שלכם זה להמשיך לעבוד ולבזבז את החיים, ולהגיע לגיל 67-70, חס וחלילה, וליפול. ואז החיים מבוזבזים. לבזבז את החיים, שזה יהיה הפחד הכי גדול שלכם. זה הסיכון הכי גדול. אם אתם חושבים שאתם תלכו על בטוח עד הפנסיה, עד הסוף, זה הסיכון הכי גדול, זה הפסד בטוח. אוקיי? אל תלכו על האופציה הזאת, היא נראית הכי בטוחה, אבל היא הכי מסוכנת, כי ההפסד שם הוא בטוח. תודה. נכון, תודה רבה, היה ממש מעניין. מקווה שנהנתם, תשתפו עם חברים, עם משפחה, אני אעלה את זה ליוטיוב, תוכלו לשתף, תשלח לכם קישור, רוצים את האקסל, אני אשלח לכם, יש לי עוד דברים, ונהיה בקשר. תודה רבה שהשתתפתם. תודה רבה. ביי.